טוב, אז ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים, כמו שאתם יודעים, בתקופה מאוד קשה ומאתגרת, שאפילו הביטוי ערב טוב נשמע כזה לא מתאים, צריך לחפש ביטוי אחר, נחפש אותו. אני אציג את עצמי, שמי שרון זיו בימן, אני פסיכולוגית קלינית, חברת סגל באקדמית תל אביב-יפו, ויש לי את הזכות להוביל את הפעילות של מכון מפרשים. מאז השבת השחורה והטראומה, האבל, השכול, העקירה, החטופים והמלחמה שהחלה מאז, נוצר לנו ככה פורום שבו אנחנו נפגשים כמה פעמים בשבוע באופן מקוון למה שקראנו הדרכות מקוונות, שהמטרה שלהן היא לתת כוחות, כלים, משאבים למטפלים לחשוב את המצב. אנחנו מביאים מגוון מודלים שעוסקים הן בטראומה, בעבודה עם טראומה, עם חירום. היום אנחנו כבר בשלב קצת אחר, אבל כל הזמן נוצרים גם חירומים חדשים, ודיברנו על אבל ושכול, ויש כאלה שכבר בשלב קצת קדימה, ויש המון אבל ושכול שקורים היום, ביום הזה ממש, לאנשים שאיבדו היום את יקיריהם. ואנחנו מחפשים כלים, משאבים, נענו בין כל מיני שפות טיפוליות, יותר מובנות, יותר פתוחות, שעוסקות ברגש, שעוסקות בקוגניציה, בהבניית הזיכרון, במעבר של מטפלים, לטפל בקהילות, בקהילות של מפונים, לטפל מחוץ לקליניקה, טיפולים קצרים אבל מאוד עמוקים, באיך עובדים על נרטיב, מתי עובדים על נרטיב, איך לנוע בין הקשר, ומה זה הקשר הטיפולי, גם אם הוא חלקי או זמני, לבין עבודה על הגוף, על הנפש, על איך עובדים עם כל מיני מחשבות, כמו תחושות של אשמה, בושה, מחשבות טורדניות שהופכות את הדעת ולא נותנות לנוע קדימה, איך אנחנו משתמשים בכלים מעולם ההתקשרות, איך עובדים עם ילדים ועוד ועוד. אנחנו יודעים שבכל עת שבה אנחנו יושבים, אנחנו כאילו שותפים לאיזושהי מציאות קולקטיבית, אבל גם כל אחד בסיפור שלו, חלקנו יש אנשים יקרים בעזה עכשיו, ולא ישנים לילות ודואגים, חלקנו מלווים אנשים שאיבדו, חלקנו איבדנו בעצמנו, חלקנו בבית, חלקנו מחוץ לבית, חלקנו בשגרת עבודה, וחלקנו בעבודה שאין בה שום שגרה, מתרוצצים משפחה שכולה למשפחה שכולה, ויש גם, מה שאני קוראת, ואני חשוב להזכיר את זה, כל אחד, הצרות שהיו קודם לא נעלמו, ילדים שיש להם צרכים מיוחדים נשארו עם צרכים מיוחדים, זוגות במשבר נשארו במשבר, אנשים שחוו דיכאון או לא אהבו את עצמם, זה לא הסתדר, עכשיו הכל עובד ביחד. אז בתוך כל זה אנחנו מחפשים דרכים לייצר שפות טיפוליות, מגעים טיפוליים, ואנחנו מאוד שמחים לארח הערב את ליאור ואור, שהם, ככה אפשר לומר, ממובילי, מפעילי, ממזוהי גישת האקט בקהילה הישראלית ומעבר לה. גם במכון מפרשים יש להם תרומה מאוד גדולה ליצירה קהילה וסביבה שדוברת את השפה האקטית, שאני דוברת אותה באופן אינטגרטיבי ולא בלעדי, אבל כבר מדברת אקטית לא רע, עם מבטא כל מיני פסיכודינמי וכל מיני כאלה, אבל וקיבלתי ככה תגובות מאוד מאוד חזקות לניסוח שבחרתם לערב הזה, של איך מנווטים במציאות שאי אפשר להסכים איתה, שהרבה אנשים שמגיעים להרצאות שלנו ואמרו, זה בדיוק מתאר את המצב שאנחנו נמצאים בו, איך אפשר להתמודד עם משהו שאנחנו לא מוכנים בכלל להסכים להיות בתוכו, איך אפשר לקבל טיפול שעוסק בקבלה ושינוי, איך אפשר לקבל משהו שאנחנו לא מוכנים לקבל אותו, והייתה תגובה מאוד חזקה כבר לשם של הערב, שהיה בו לטעמי משהו ש עוזר לארגן את החוויה, להבנות אותה, לספר משהו מהסיפור שלה, מהכאב שלה, מהתקיעות שלה, ולפעמים גם שם של ההרצאה הוא טיפול. אז היה את זה כבר אז. גישת האקט, כמו ש
חבריי היקרים יספרו, היא גישה מאוד מרכזית שמציעה דיאלקטיקה מאוד מעניינת בין קבלה ושינוי, ובין משהו מאוד עמוק ופתוח למשהו שיש לו גם הבניה וכלים. דיאלקטיקה שאני מאוד אוהבת, והיא לא סתם הופכת למאוד פופולרית ומאוד מארגנת את השפה הטיפולית, ונוגעת בקונפליקט העמוק הזה בין הרצון שלנו להרחיק את הדברים שלא נעימים לנו לבין לפגוש אותם ולמצוא דרכים להרגיש אותם או לפגוש אותם באופן שיהיה נסבל. אז אני מודה לכם, ליאור גלעד, ליאור בירן, אור פרי, חברים יקרים להרבה דרכים, שהתפניתם ממגוון העיסוקים שיש והעומסים כדי לדבר איתנו היום על איך מנווטים במציאות שאי אפשר להסכים איתה ברוח גישת האג. ליאור ואור הכינו לנו ככה איזשהם דברים שלהם, אתם מוזמנים עוד מעט נפתח את הצ'אט לכתוב בצ'אט, ולקראת הסוף נעשה גם דיאלוג עם שאלות שאני אתווך אותם, כי אנחנו הרבה אנשים לא נצליח לפתוח את המיקרופון אם זה יהיה קשה. נעשה את זה עם הרבה רגישות למצב של כולנו, אנחנו נשלח את הקישור בצ'אט, כיוון שאנחנו ברוח כזאת שאנחנו פשוט שולחים את הקישור ולא יודעים מי נכנס, אז מי שרוצה את ההקלטה מוזמן, כמו שאתם רואים בצ'אט, לכתוב את, אם אפשר לא בצ'אט, כי אז כולם מתחילים, כאילו, זה מתחיל לגרום לזזית העין מלאת אימיילים, אז אם אפשר לרשום את זה בתוך הלינק. ושוב, תודה לכולם שבאתם, אנחנו חושבים שהמרחב הזה הוא מרחב שנותן כוח, ולכם על התרומה של הערב הזה, אז אליכם. ושכחתי להגיד, אם יש הזקה, אז לא להיבהל, תודיעו בצ'אט, אנחנו גם שומעים. ואנחנו ננווט את זה ונראה אם זה יהיה באזורים נרחבים, נעצור ונעשה הפסקה. מניסיוננו זה מתנהל בסדר, אז... אבל הכי חשוב שיש אזעקה, ללכת למרחב המוגן, לא להישאר בהרצאה. אליכם. בעצם יש לומר, אם יש אזעקה תיבהלו, לא אל תיבהלו. כן, בדיוק. נכון, זה אמור להבהיל אותנו, ואולי זה הקדמה טובה למה שנדבר עליו היום. תודה שרון על ההקדמה, ותודה על ההזמנה לדבר כאן היום. השם של ההרצאה, אנחנו גם התחברנו אליו, הוא היה חזק בינינו, אני מקווה שזה לא עבר, כאילו שאנחנו אחרי השיא כבר של המפגש עם השם, שבעצם מכאן יש לנו רק לקלקל. כמה מילים על המפגש שיהיה, ותכף נתחיל אותו. ארגנו את הדברים סביב איזושהי מצגת, ביקשו מאיתנו להגיד כבר בהתחלה שהמצגת תישלח למי שמעוניין, לא יודע, תגידו איך עושים את זה אחר כך, אבל... הוצלח את ההקלטה והמצגת לכל מי שירשם בלינק. לכל מי שירשם בלינק, וגם לומר שהמצגת הזו היא בעצם אוסף של תמונות שאנחנו הולכים לדבר ברקע שלהן, אז אין, זה לא מצגת עם הרבה תוכן. חשבנו שיהיה נכון יותר לארגן את הערב הזה כשיחה, דיאלוג משולש בין שלושתנו, בלי הבניה מאוד מוקדמת, בלי תוכנית מאוד ברורה, יש לנו נושאים לשיחה, אבל חשבנו שזה יהיה יותר טבעי ופתוח וחופשי אם ניתן לעצמנו סביב הנושאים האלה שניגע בהם, לדבר פשוט, ואחר כך, כמו ששרון אמרה, נפתח את זה להתייחסויות, שאלות, כדי שנוכל להכניס את כל מי שפה לתוך השיחה הזו. את כל מי שירצה להשתתף בשיחה הזו, במגבלות הזמן. טוב, אז נתחיל, אני אציג את המצגת, ואור וליאור תצטרפו. טוב, אז זה לא באמת, זה לא הנחיות ניווט במציאות שאי אפשר להסכים לקיומה. אנחנו לא יודעים איך לנווט בתוכה, אבל אנחנו כן יודעים מה אק נותנת לנו, יכולה לתת לנו בימים האלה, ימים של כל המילים הגדולות האלה, של שבר ושינוי ותנועה ותקיעות. חשבנו שנתחיל בהתייחסות, תכף נתייחס לשבר, אבל שנתחיל בהתייחסות לדבר שאנחנו עלולים להיתקע בתוכו. ואקט כגישה, ויש לנו פה עוד אתגר, שאנחנו מדברים עם קהל גדול יחסית, שאנחנו לא יודעים מה רמת ההיכרות עם אקט, עד כמה אנשים לא שמעו אף פעם על אקט, או לא יודעים בדיוק מה זה אקט, כמה אנשים יודעים כל מיני דברים שהם אולי לא
אמר קודם שרון שאת דוברת קצת את השפה, אז גם לומר, יש הרבה להגים, זה לא, זה שפה עם הרבה סגנונות ומבטאים, וגם מול אנשים שמכירים את אקט היטב. אז חשבנו שניגע קצת בעקרונות רחבים של אקט, ואז ננסה להתייחס לאירועים הנוכחיים. והתחלנו במחשבה בתוך מה אנחנו עלולים להיתקע עכשיו. ואני לא יודע, ליאור ואור, אתם רוצים להתייחס או שאני אמשיך פשוט לזרום הלאה לתוך המצגת הזו? אני אולי, אם זה בסדר, חשבתי לשתף רגע בחוויה אישית כזאת, שהתקופה הזאת הביאה איתה אליי. המילה העיקרית שעולה לי בראש זו סערה. אני מרגיש שאני באמצע סערה. ואני מאוד מאוד ער, זאת אומרת, עם הזמן, עבר כבר יותר מחודש. אז הזמן שעבר אפשר לי להכניס, אפילו את המילה סערה הוא אפשר לי להכניס לתוך העולם שלי, אבל לפני זה היא לא הייתה אפילו, המילה לא הייתה. והייתה רק תחושה שהלכה והתפתחה ככל שהזמן עבר. אז היה, ושוב, המילים שאני משתמש עכשיו הן כבר מילים מעובדות שהצלחתי להצמיד אותן לחוויה שלי ככל שהזמן עבר. אז אפילו לא ידעתי לקרוא להם בשמם בהתחלה. אבל היה הרבה מאוד חוסר אונים, והרבה מאוד פחד, וייאוש, וזעם, ובצד ה... לא יודע אם לקרוא לזה ככה, אבל אני אקרא לו בכל זאת, הצד הקוגניטיבי של העניין, זה היה ממש תחושה שכל המעקות שסיגלתי לעצמי כאדם מבוגר, עם תפיסת עולם מגובשת פחות או יותר, עם ערכים יחסית מגובשים, כמו שלא יודע מי, עוד פעם, מי מה... שומעים, מכיר את המילה האקטית הזאת או לא, אבל עם דברים שאני יודע על העולם ויודע על עצמי, והייתה איזו תחושה של ריק, הסערה הזאת עברה כמו איזה הוריקן קטרינה כזה, והביאה איתה את כל התחושות האלה ולקחה איתה את כל ההבנות האלה, והייתה איזה מין באמת תחושה, בעיקר בשבועות הראשונים של המאורע הנוראי הזה שאנחנו עדיין בתוכו, של תלישות. אין על מה להישען, אין איך להבין, אין מצפן, אין לאן לנוע. ואז עולה השאלה מה עושים. אז איך אנחנו בעצם, איך אני יכול לא להיתקע בתוך התחושה הזאת שהיא בלתי נסבלת, של נפילה בחלל ריק, של שום דבר שאני לא נאחז בו ויודע. ואני מרגיש שהרבה מהרעיונות האקטיים וההתגלמות של המתוכי עזרו לי to make sense מתוך הסערה הזאת ומתוך התקופה, אנחנו נרחיב על זה בהמשך, איך כאילו להמשיג את התקופה שבה אנחנו נמצאים עכשיו ולחבר אותה גם מה שהיה מקודם וגם מה שיהיה אחרי, בצורה גמישה שמאפשרת לחיות עכשיו ותאפשר לחיות אחרת, בצורה שהיא לא רק סוערת ועבודה בחלל. אז אני מרגיש שאני בתוך התהליך הזה, אני מרגיש שאני במקום יותר טוב מהמקום שבו הייתי לפני חודש, ושמח על ההרצאה הזאת שתיתן לי אפשרות לחלוק רגע בדרכים שבהם אני השתמשתי בכדי לנוע בתוך הסערה הזאת. כן, זה אלמנט של השפה שהוא מאוד מרכזי בגישה שלנו, והוא מתחבר גם לכותרת, לנווט בתוך מציאות שאי אפשר להסכים לקיומה, שזה כמו, וקצת כמו מה שאתה אומר על סערה, אנחנו נותנים לזה איזה תיאור, מילה, וכאילו מחזירים משהו מתחושת הקוהרנטיות שלנו בעולם, שבהחלט נשברה והתרסקה, אפשר להגיד אפילו. כאילו, אני שומע הרבה אנשים סביבי משתמשים, גם אני מרגיש ככה, לפני השבעה באוקטובר ואחרי השבעה באוקטובר, כאילו יש שני חיים נפרדים, יש אנשים שונים, אני של השישה באוקטובר ואני של השבעה באוקטובר ואילך. כאילו, איך מתארגנים בתוך התלישות הזאת, כן? ואור, אני מרגישה שתיארת משהו נורא משמעותי, שברגע שיש לנו שם למשהו, אז אנחנו יכולים להתחיל להתייחס אליו. לפני זה אנחנו לא יכולים, כאילו, אין לנו איך להתייחס, אנחנו רק בתוך החוויה, אתה חווה את כל המאפיינים של סערה, אבל ברגע שאתה יכול
להיות לצידה או מעליה ולהסתכל עליה ולתאר אותה, אז קודם כל זה שמתאר הוא מישהו שיש לו כלים לתאר את זה, וזה כבר מייצר תחושה של איזה המשכיות בין מי שהיה לפני השביעי לאוקטובר למי שאני עכשיו, כי מה שאני חווה עכשיו, אני נותן לו מילה מתוך עולם המושגים שאני מביא איתי קודם, וזה כבר מרגיע גם אם הדבר הזה הוא משהו שלא חוויתי. זה כמו היכולת להשתמש במטאפורה, היא כבר נותנת איזה יכולת להתייחס לחוויה שלי, להסמיל אותה, ואז היא טיפה יותר אפשרית, אבל גם שיש לה איזה, היא הופכת לחלק ממך, ואז אתה לא רק הסערה מסביבך, אלא בתוכך יש המשגה של זה שזאת סערה, ואני חושבת שזה גם משהו מאוד משמעותי שאנחנו עושים גם בתוך טיפול האקט, היכולת להצליח להתייחס לחוויה, לקחת ממנה איזשהו מרחק, ושיש לנו על מה להסתכל, יש אנחנו שהוא קצת יותר גדול ממה שקורה, גם אם זה ברמת החוויה שאני עוברת, לא המצב, המצב הוא תמיד יהיה יותר גדול ממני, אבל אני יכולה לתאר את מה שעובר עליי, משהו קצת נרגע, קצת מתארגן, יש לי איזושהי יכולת להיות טיפה גדולה יותר מהחוויה שלי באיזשהו אופן. אם אפשר לסמן את היום או את השיחה הזאת עכשיו בינינו כנקודת זמן בציר הזה של החודש האחרון, זה כאילו אנחנו עוברים קצת לשלב של התמודדות אחרת. כן, מצליחים כבר לתת שם, אולי גם זה עצם זה שהיינו צריכים לדבר פה היום, כל המחשבות שלנו במהלך היום והדברים שאנחנו עושים עם עצמנו, אנחנו כאילו קצת עוברים פאזה מהשלב של פול גז בתוך השלולית בוץ הזאתי, לתוך מקום שאולי כבר מצליח לקחת רגע צעד אחורה, לקרוא לזה סערה, לקרוא לזה בועות, לקרוא לזה קו שבר, כל הדברים האלה, לקרוא לזה המציאות שאנחנו לא יכולים לנווט בתוכה. זה כבר איזושהי דרך חלצות חוצה מהבוץ, אבל אולי נתייחס לפני שאנחנו ניגשים לרגע הזה שבו אנחנו מצליחים לייצר איזשהו מרחק, ושוב, זה גם חשוב לראות כמה זה עוצמתי הדבר הזה, כמה זמן זה לוקח להתחיל לחשוב על התאוששות מזה, וזה בקרב אנשים שלא ישבו בממ"דים שעות ולא נפגעו באופן ישיר, ולא עברו שוב, נגיד, לזה אין לי מילה עדיין, את האירועים של היום הזה, ויכול להיות שעוד חודש תהיה לי מילה. אז כמה האירוע הזה הוא אירוע שתולש אותנו, ששואב אותנו לתוך קונטקסט שאיתו אנחנו לא יודעים להתמודד. ופה אולי זה הזמן להתייחס לסיפור של הקשרים ושל התנועה בתוך קונטקסט, ומה קורה לנו כשאנחנו עושים כאילו שיפט קונטקסטואלי כזה חד, בלי שום הכנה, הלכנו לישון למדינה אחת, קמנו למדינה אחרת, הלכנו לישון לחיים א', קמנו לחיים, אני לא זוכר אם ב' וג', תכף תגידו לי. והדבר הזה כאילו הוציא אותנו מתוך הקונטקסט שלנו, העיף אותנו לתוך קונטקסט אחר, בלי לדעת מה לעשות עם זה. אף אחד לא הכין אותנו לזה. לא באנו עם כלים, לא באנו מוכנים לאירוע הזה. ועכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו, אולי חלק מהתקיעות זה הניסיון להפעיל את כל הכלים שלנו מהעולם הישן על העולם החדש. אנחנו בעצם הולכים ועושים את אותם דברים שאנחנו יודעים לעשות, כי אלה דפוסים התנהגותיים עיקשים, ותכף ניגע בזה, וגם זה חשוב לומר עכשיו למי שלא מכיר, אקטי גישה שיושבת על בסיס ביביוריסטי. מה שמעניין אותנו, או מה שעומד במוקד החשיבה שלנו, אלה מוקדים דפוסים התנהגותיים, עיקשים יותר או פחות. גם השפה היא סוג של התנהגות, גם על זה נדבר קצת אולי בהמשך. אז אולי זה רגע לחשוב מה הדברים שאנחנו יודעים לעשות תמיד, והמשכנו לעשות אותם גם מהשבעה באוקטובר, למרות שהם לא ממש עבדו לנו, ואולי אפילו רק צימו את התלישות שלנו והמצוקה שלנו ושל הרבה אנשים סביבנו. אז את רוצים להגיד משהו על זה, על המאבק בכאב? אתה מדבר אלינו, או... כן, אליכם, אליכם. אז כמה אנושי זה קודם כל. לא רק ברמות כאב כל כך חריגות, כמו שנתקלנו בהם לאור
כל הגיהנום שהיה כאן בחודש האחרון, אלא כמה אנושי זה בכלל. להרגיש כאב נפשי, להרגיש עצב, להרגיש ייאוש, להרגיש כל מיני כאלה דברים, ולהתמקם מיידית באיזושהי עמדה מול הדברים האלה, שהמטרה שלה היא להכחיד את הכאב, או להתרחק ממנו. קודם כל אנושי מאוד, וברור מאוד, ואינסטינקטיבי מאוד, ופה במובן מסוים על אחת כמה וכמה, לפחות בהתחלה. אתה נחשף לזוועות, אתה חווה טרור, ואתה משתמש ברעיונות בסיסיים ובאדפטציה בסיסית שיש לך, שאומרת, אוקיי, אני רוצה להתרחק מזה, אבל אתה לא מצליח. אתה לא מצליח, כי זה נורא חזק. נורא חזק. וכל עוד נשארת ההתמקמות הזאת הוותיקה והעובדת לעתים של אני יודע איך לעשות את זה, אני אפעל בדרכים שעבדו לי פעם, שהרבה פעמים במציאות כמו עכשיו זה עוד יותר עקר מבדרך כלל. חלק ממה שעומד בבסיס אקט זה ההבנה הזאת שהניסיון הטוטלי להתרחק מכאב הוא עקר ולא עובד, אז אני חושב שבמציאות הזאת היא על אחת כמה וכמה. אי אפשר להימלט מזה. כל כך הרבה פעמים קורה לי, אני לא יודע כמה החוויה שלי מהדהדת אחרים, אני יושב ונפגש עם חברים או עם משפחה, ואנחנו מנסים לפעמים לשבת בערב ולהגיד, אוקיי, עכשיו לא נדבר על זה. אנחנו נדבר על משהו אחר, וזה מחזיק 15 שניות, גג. זה לא מצליח. פשוט לא מצליח. אז זה לא עובד. כן, זה לא עובד, אבל יש שם גם איזה אשמה על זה שזה לא עובד, כי אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים לא לגעת בכאב הזה, או להתנגד לכאב הזה, אגב, מציאות שאי אפשר להסכים לקיומה, ואין לנו, כאילו, באמת, בסוף אין לנו ברירה, זה תוקף אותנו מכל כיוון, כן? הכאב הזה פה, ואני חושב שחלק גדול מאיתנו הרגישו אותו בגוף בשבועות האלה, ועדיין מרגישים אותו ברמות עמוקות מאוד. אני חושבת גם שלמודל של אקט יש איזה יתרון בסיסי, כי כל כולו עוסק באיזה כאב אתה לא מוכן לקבל, או מה אתה עושה שאתה שם לב שלא עובד, ובדרך כלל העובדה שזה לא עובד מאוד ניכרת לנו, כי אנחנו מרגישים את ההתחפרות הזאת כמו הגלגל בבוץ מהשקופית הקודמת. אז בעצם אני חושבת שהגישה הזו היא כמו בסיס כזה, להתחיל לחפש את הדרך לנווט בתוך מציאות שאי אפשר להסכים לה. כי עצם הניסוח של למה אני לא מוכנה להסכים עוזר לי להבין איפה אני תקועה ומה אני צריכה לעשות שם, ובאמת בתוך המודל, כמו ששרון אמרה, יש איזושהי דיאלקטיקה בין קבלה לשינוי, נדבר על זה קצת בהמשך, אבל אם אני מזהה איפה אני מתחפרת, זה כבר מתחיל לסמן לי באמצעות המודל משהו באיך שאת זזה שם, כנראה לא עוזר לדבר להתעכל, לא עוזר לך לנוע בצורה גמישה בתוך מציאות שזזה לך. נכון? יש פה שינוי קונטקסט ומה שאת עושה לא עובד בו. וזה מביא אותנו לנקודה הבאה, שזה לא רק שאנחנו נאבקים בכאב מטבענו כבעלי חיים, אנחנו גם הרבה פעמים בוחרים בדפוסי מאבק ודפוסי חיים, שכנראה עבדו לנו מתישהו בעבר, אבל הפסיקו לעבוד לנו, ואני חושב שהשבעה באוקטובר הוא דוגמה נהדרת, סליחה, היא לא דוגמה נהדרת, היא דוגמה מאוד חזקה לאופן שבו ההיצמדות וההיתפסות בתוך הדפוס רק מעצים את הכאב ומגביר את התקיעות. בעוד בטווח הקצר הוא נותן לנו איזו תחושת שליטה או מסוגלות, בטווח הארוך הוא שוחק אותנו ותולש אותנו עוד יותר, וכנראה גם מבודד אותנו ומעצים את הסבל, שגם ככה, גם בלי שנעצים אותו, הוא עצום ביותר. אני במובן הזה של הדפוסים הנוקשים יצא לי לחשוב על הסיפור של הסרטונים כאירוע. כן, כי זה אירוע, זה אירוע מדהים. למה הכוונה הסיפור של הסרטונים? האנשים שנצמדו לתוך לראות את סרטוני הזוועה בימים הראשונים, okay. ולא יכלו להתנתק מזה, בעוד חלקם יודעים שזה שורט את הנפש שלהם, כנראה לעוד הרבה זמן, אם לא
לתמיד. כן, אנחנו כאילו יודעים שאנחנו, עדיף שלא נסתכל על הדבר הזה, שאין בזה שום דבר אורקבילי, אורקבילי זה גם מילה אקטית של הדבר שעובד לי בתוך קונטקסט מסוים. כאילו קריטריון האמת באקט, בקונטקסטואליזם פונקציונלי, לא משנה המילים המפוצצות האלה, הקריטריון אמת זה משהו אמיתי, הוא מה שעובד לי בתוך ההקשר המסוים. זו האמת, הפעולה שעובדת בתוך ההקשר בעצם, שמשרתת את הפונקציה שלה בתוך ההקשר. והנהייה והבהייה במסכים, וזה לא בהייה, זה ממש להחזיק רעל ביד, ולתת לו לחדור אליך באופן שהוא כאילו חזק ממך. זה אגב הדפוסים הנוקשים האלה, דפוסים שהם חזקים מאיתנו, אנחנו נקשים, פותחים את הסרטון הזה ולא מצליחים להפסיק, כן? אני שמעתי הרבה אנשים סביבי, חברים, מטופלים, קולגות, שלא יכלו להפסיק לראות את זה, וידעו תוך כדי שזה לא רעיון טוב שהם יראו את זה. ואני חושב שאפשר להסביר את זה בכל מיני דרכים, יש לזה גם הסברים מהרבה גישות, אבל אני חושב שהסבר התנהגותי ילך גם למקום הזה של אני ממשיך לעשות את מה שעבד לי בקונטקסט אחר, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי ככה אני יודע להשיג שליטה, אני יודע להשיג שליטה דרך לאגור ידע, אני יודע להשיג שליטה דרך להיות בעניינים ולראות מה קורה. אני אגב, זה גם הימנעות מכאב באיזשהו מקום, כי אני מרגיש אשם אולי על זה שאני לא עברתי את זה גם, אז אני רוצה להיפטר מהאשמה הזו בזה שאני אהיה בתוך הסרטון. אז כשחשבתי על הדוגמה הזו של לראות את הסרטונים האלה, את הזוועות האלה, עוד פעם ועוד פעם, כדבר שאולי הוא גם איזה דפוס נוקשה שלא עובד לי, שאפשר להבין אותו דרך הפריזמה הזו האקטית. אם אפשר, אני רוצה ככה לשאול שאלה שעברה דרך הצ'אט והיא רלוונטית לנקודה הזאת, ואם זה לא מתאים אז נגלגל ההגנות. אותה. מה? על ההגנות. כן, זאת אומרת ראיתי ש... אותה גם, ראיתי כן, אותה גם, היא אבל קפצה לעיר. היא גם צצה בעוד, היה עוד, זה בשתיים שלוש וריאציות, לפי העניין של האם אין משהו אדפטיבי בלהזיז, בטח באירוע כזה קשה, להזיז את האירועים. זאת אומרת שזה... שלא תמיד יש את המצב הזה שהכאב לא מרפא מאיתנו. לפעמים אנחנו באופן אינסטינקטיבי מזיזים, עושים דיסוציאציה, מנתקים, ואפילו חלק מהמודלים הטיפוליים ממליצים רגע רגע, עוד לא לחבר לרגשות, לחבר לפעולה. איך זה מתיישב עם הרעיון הזה? מה אתם חושבים? אני רוצה לענות, הקדמת אותי בשנייה, כי השאלה הזאת קפצה אליי ואמרתי היא חשובה ואני רוצה להתייחס אוקיי. אליה. כמו שאני ככה עושה בזה שימוש, אני חושב שצריך להבדיל בין להימנע מכאב בצורה נוקשה, או לברוח, או מככה, כמו שליאור אמר, לעשות איזה דפוס נוקשה וחזרתי שכל הפונקציה שלו זה לא להרגיש כאב, לבין איזושהי יכולת ששוב פעם, ממי שדובר אקטית ממוקמת במרכז האקספלקס, יכולת של לשים לב למה שיש, ואחרי זה לחבר לשם איזשהו אלמנט של בחירה. אוקיי, אני רוצה רגע להבין ולחוש את מה שמגיע. יש, ג'ואן סטיינוקס פעם קרא לזה באיזה הקשר אחר, לטבול את קצה הבוהן. לטבול את קצה הבוהן באגם ואחרי זה אפשר להוציא. ואני חושב שזה חשוב, יש זוועות וכל מיני דברים מאוד מאוד מבלבלים, ובעיניי יש משהו מאוד מחזק שלא סותר בכלל שימוש בהגנות. ורגע, רגע, רגע, שנייה, אני רוצה רגע בתור משהו איזשהו אפריורי להיפתח למציאות ולשמור לעצמי את הזכות ואת היכולת ואת האישור הפנימי להגיד אוקיי, אני מבין שיש את זה פה, אני יכול להשאיר את זה לאחרי זה או לשים את זה הצידה, לא בגלל שאני, אין לי ברירה אלא להדחיק את זה ואני חייב לברוח בכל כוחי, אלא בגלל שאני מבין שזה כאן ואני רוצה לשים את הפוקוס שלי במקומות אחרים ולבנות רגע את הדברים. וגם יש כל מיני סוגים של כאב וצריך, לי זה מאוד עוזר למיין אותם. יש כאב שלחוש אותו הוא א', זוועתי, ויכול להיות משהו שאני אומר לעצמי, אני לא מסוגל לב עכשיו, ואז להפעיל שם במודע או שלא במודע מנגנונים שהמטרה שלהם זה להדחיק אותו כרגע או להעתיק אותו כרגע, זה בסדר גמור.
ויש כאב שאני, במסגרת המקום שבו אני נמצא עכשיו, אנחנו נדבר על זה בהמשך ההרצאה, חשוב לי לפגוש אותו. חשוב לי לפגוש אותו בכדי שאני אהיה מסוגל להיכנס למקום שבו אני בונה לעצמי מחדש את איך שאני מבין את המציאות כרגע, והכאב הזה מחזיק בתוכו דברים חשובים. חשובים על איך אני מבין את העולם ואיך אני מבין את עצמי ואיך אני רוצה לנוע בו. ואני רוצה לפתח איזושהי יכולת מיונית כזאת שבהכרח עוברת דרך איזושהי הסכמה להיות בעמדה אפריורית פתוחה, אפריורית פתוחה לחוש את מה שמגיע, אבל היא מעורבבת עם איזושהי אמונה או מיומנות שאפשר לבנות אותה, להגיד אוקיי, אני פוגש את זה, ויש לי איזושהי יכולת אחרי זה לעשות עם זה משהו. ולדוגמה, הכאב שאני מרגיש שחשוב לי מאוד לחוש, זה כאב שנע סביב תחושת חוסר אונים שהיא כואבת מאוד, סביב, או סביב מבנים שהשתמשתם בשביל להבין את העולם, בשביל להבין את השכונה שבה אני חי, בשביל להבין את המקום שלי בתוך השכונה הזאת, מה אפשרי ומה לא אפשרי, ואני מרגיש שאני רוצה וחייב להרגיש את הכאב של וואלה, אולי לא הבנתי כלום, אולי הייתי שותה, אולי לא הקשבתי, אולי עדפתי, אני חייב להרגיש את זה שישאר אצלי איזשהו ואקום, שאני אתן איזשהו צ'אנס לכיוונים חדשים לצמוח מתוכו. אם אני לא אסכים להרגיש את הוואקום הזה, אני אמשיך להיאחז בדוגמות שלי, שהיו נכונות 47 שנה לגביי, ואני יכול, כאילו, אני יכול להמשיך להחזיק אותם, וככה אני אתרחק מהכאב שכרוך בחוסר אונים תחושות שונות ומשונות שמגיעות אליי, אבל אז אני אשאר עם העולם הקודם, ואני לא רוצה להישאר עם העולם הקודם, זה חלק נרחב, אני חושב, ממה שאנחנו רוצים לדבר עליו. איך לא רק נשארים... לא רוצה, אלא באמת יש פה בדיוק את השאלה של ההקשר. זאת אומרת, רובנו כאנשי טיפול רגילים לחבר אנשים לרגשות שלהם, נכון? לכאב שלהם, ואני חושבת ש-90% מאנשי המקצוע עשו איזה מין מרתון הכשרות בימים הראשונים כדי ללמוד לעשות התערבות עזרה ראשונה נפשית וללמוד לווסת את הדפוס הנוקשה שלנו, לשאול בן אדם איך אתה מרגיש, נכון? אנחנו רגילים לפתוח רגש, אנחנו היינו צריכים ללמוד איך לסגור רגש, נכון? לווסת. נכון, בסדר, אוקיי. יש מה, לסגור במובן של אוקיי, אז זה מה שהרגשת ולעבור למשהו אחר, כל אחד והמודלים שהוא למד. עצם היכולת הזאת שלנו לזהות שיש לנו חור ביכולת להסתגל למצב החדש הזה, ואז לחפש את מה שיכול לעזור לנו כדי לגשר, כדי לעזור לנו של מצב א', לחפש את מה שמתאים כדי להסתגל למצב החדש. אז שום דבר אנחנו לא יכולים להגיד אותו באופן כללי. ההגנה הזו טובה, ההגנה הזו לא טובה, אז נורא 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 תלוי בהקשר. מה שהיה מתאים קודם, אולי מתאים ואולי לא מתאים עכשיו, אולי מתאים למישהו אחד ולא מתאים למישהו אחר. כך שאם אחד מאיתנו נותן דוגמה שמשם ממנה אפשר להסיק שזה מה שאקט אומר, אז כבר אני רוצה להגיד, זה בגלל שנורא, זה כמו שאני אראה תמונה אחת של כלב, ואז כולם יחשבו שזה כלב, ואין לנו זמן להראות את כל התמונות של הכלבים, אבל באופן כללי באקט אנחנו יכולים להגיד שלגבי כל דבר זה נורא נורא תלוי מה ההקשר שעליו אנחנו מדברים, אז זה חשוב, אני חושבת, חשוב לנו ככה לשים את זה מוקדם ככל הניתן, שהכל תלוי הקשר, והיכולת שלנו לזהות שהדפוס שלנו לא עובד, היא זו שמספרת לנו שהוא לא מתאים. דפוס הנוקשה יכול להתאים לי 100% ב-90% מהמקרים, אבל עכשיו אני ב-10% האחרים, וזה מה שהופך אותו לבעייתי. הוא לא בעייתי בפני עצמו, הוא בעייתי כי הוא לא וורקבילי בקונטקסט המסוים הזה. זה המצפן שלי ללא עובד, וזה מסמן לי פה כנראה נחוץ משהו חדש. כאן אני צריכה לעשות עבודה. אז חשוב באמת לקרוא את המשפט הזה עד סופו, שלא עובדים. אין לנו בעיה עם דפוסים נוקשים. יש לנו בעיה עם דפוסים נוקשים שלא עובדים. מה זה בעיה? גם, אין לנו בעיה גם איתם, אבל הם הרבה פעמים מקור לסבל. ואני חושב גם, בהמשך למה שאור אמר וליאור הוסיפה, שאנחנו מדברים פה באמת על הרחבת היכולת שלנו לבחור בתוך החוויה שאנחנו חיים בתוכה. להיות בתוך בחירה ולא להיות בתוך כמו איזה כפיית חזרה כזאת, שאנחנו חייבים לעשות את זה ככה. רגע, אבל זה כבר לא עובד לי, אז אני צריך לראות שזה לא עובד לי.
ואז אני יכול לייצר איזשהו מרחק מזה. יש, שנייה לפני השרפה, אני חושב שיש איזה מטאפורה שאני מאוד מאוד אוהב, שלדעתי נורא מתאימה למה שאנחנו מדברים עליו. היא מטאפורה שכאילו הרבה פעמים, אני משתמש בה הרבה פעמים בשגרה, כאילו בשגרה, כתבים וזה, ואני תיקנתי אותה קצת בעת הזאת. המטאפורה היא כזאת, אנחנו נכנסים לים. בוא נגיד שהים רגוע לצורך העניין, למרות שהוא לא חייב להיות רגוע. רגוע או שיש בו מודרת גלים. אנחנו מוצאים בדיוק את העומק שרלוונטי לנו, שהכי נעים לנו בו, הוא מגיע, חלק זה יגיע לחזה, חלק למותניים, חלק לא משנה, לברכיים, לא משנה איפה. ואז אנחנו אומרים, וואלה, זאת הנקודה שלי, זאת הנקודה שאני אוהב. מצאתי את הספוט שלי, איזה יופי. עכשיו, אם אני אדבק, הוא אחזיק חזק מדי את הנקודה הזאת כתשובה וכמה שאני מזדהה איתו וכסוד לקיום נוח שלי, ולא אביא בחשבון את המציאות, כמו לדוגמה יש גאות עכשיו בים, כן? אותה נקודה עצמה שמקודם הגיעה לפופיק, היא עכשיו פתאום מגיעה לי לסנטר. אם אני אומר לעצמי, אוקיי, אני יודע מה הנקודה שלי, אני יודע איפה אני נמצא בנקודה הזאת וזה נכון לי, ולא אתחיל לומר, וואלה, אוקיי, לא, הנקודה הזאת הייתה נוחה לי, אבל עכשיו אני רואה שהמציאות מביאה את המים על הסנטר, אז אני צריך לחפש נקודה אחרת, אין ברירה. היא הייתה נקודה טובה ונוחה לי, ועכשיו עליי לצאת למסע חיפושים. עליי לצאת למסע חיפושים שבו יהיה נקודה אחרת. וזאת המטאפורה שמשתמש בה בשגרה, ועכשיו לא זו בלבד שאנחנו צריכים לחפש נקודה אחרת, אנחנו עושים את זה כשהים סוער עם המון המון מערבולות. וזה נורא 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 קשה. וכשהים סוער עם מערבולות, אנחנו יכולים למצוא נקודה אחת ולהגיד, אוקיי, הנה זאת הנקודה שלי, אבל המציאות הנוכחית, אני חושב, לפחות אצלי, גוזרת את זה שאנחנו צריכים להיות עם הרבה יותר גמישות, לא למהר ולמצוא את הנקודה שנוח לנו בה. כי הים משתנה עכשיו ומעורבל, וצריך לבדוק בזהירות נקודות, להסכים להיות במקום שמודד את הנקודה החדשה הזאת, וללכת לנקודה החדשה, ולהכיר בזה שהמקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו הוא מקום של טרנספורמציה. וטרנספורמציה אישית, טרנספורמציה חיצונית, התנועה והבחינה וההשתנות היא מין גזירת גורל, שאותה לדעתי אנחנו חייבים לקבל עכשיו. לא להאחז חזק מדי בתפיסות ישנות, ולא לאחד חזק מדי בתפיסות חדשות שמגיעות לנו עכשיו ומשרתות אותנו, אפשר לתפוס אותם, אבל לשים אותם בקונטקסט שלהם, אנחנו תופסים אותם בעת סערה, והסערה תחלוף, אם זה מובן. ומאפייני המשתנים תוך כדי הסערה הגדולה, נכון? יש את שלב ההלם, יש את שלב ההסתגלות, יש את שלב השחיקה, יש... בתוך הסערה גם יש מאפיינים שונים, ואולי החיפוש מידע היה סופר רלוונטי בשביעי באוקטובר, אבל הוא כבר נהיה התנהגות כפייתית של, שלא תורמת לי, בעשירי באוקטובר למשל. ובמובן הזה זה גם ברמת, אם אפשר לקרוא איזה מקרו של כל הסערה הגדולה הזאת, אבל גם תוך כדי תנועה, לפעמים בשעות שונות ביום או בשלבים שונים של, של המצב הזה, אנחנו שוב ושוב, אנחנו יצורים של הרגלים, אז אנחנו מצאנו משהו, אנחנו מחזיקים אותו, אגב, השפה האנושית, יש לי כלל, אוקיי? אז אני פועלת לפי הכלל הזה, אני כבר לא צריכה לחשוב עליו, הוא מנחה אותי, ואני מוצאת את עצמי, ממשיכה להוציא לפועל, ללחוץ פליי, גם על משהו שלא עובד. אני רוצה רגע, סליחה שאני, מקווה שאני לא מפריע, אבל אני חושבת שאני מתרגמת את זה למשהו שאני חשבתי שתלכו אליו עם הכותרת של השם, אבל שאחד ההשתמעויות של מה שאתם אומרים, אם אני מבינה נכון, זה שבכל מיני אירועים אנחנו גם מרגישים, אבל גם יש לנו מין קוד כזה שביום הולדת מרגישים שמחה, וכשחבר עוזב אותה אנחנו מרגישים עצב, ואם קרה כזה אירוע אנחנו צריכים להרגיש כאב. אבל מה קורה אם קורה כזה אירוע וכל מה שאנחנו מרגישים עכשיו זה זרות, או ניכור, או לא, כאילו, זה גם לא בהכרח להכריח את עצמנו להרגיש את מה ש... את מה שהרגש הקולקטיבי או מה שהפרוטוקול אומר להרגיש במצב הזה, כי אני חושבת שממה שתיארתם זה מצב כל כך חריף, שלפחות אני בחלק גדול מהרגעים של היום וכל מיני מצבים מרגישה שאין לי בדיוק מילים, יש לי איזה זרות בתוך העולם שאני חיה בו, ושהדבר הכי מפחיד זה להרגיש את הזרות הזאת, או
או את הבדידות, זרות, את העילגות שלי, להרגיש משהו שאני לא רגילה להרגיש אותו, ואז אני לפעמים מלבישה פחד, כאב, כי אני צריכה איזה כאילו כל מיני, כאילו דברים שאני רגילה להרגיש, אז אני מחפשת, אני אומרת את זה אפרופו המחזור הזה, ושחלק מהמצב הזה זה שיש סוג של אילמות, או זרות, או ניכור, שזה לא, לא יודעת אם זה רגשות, אבל זאת אומרת, זה משהו פרדוקסלי, כי אנחנו אומרים, בואו נרגיש, אבל לפעמים צריך להרגיש את האי אפשר להרגיש, כאילו את המקום הזה שבו, כאילו אין לנו בדיוק מילים, וזה לא בדיוק, אין לנו בדיוק את המילה הזאת, או את הדבר הזה, וזה מפריע לנו להרגיש, כי אין לנו, כמו שהראיתי עם הגלגל הזה, אין לי שם לתת לדבר הזה, אני פשוט speechless מולו, אבל עוד יותר גרוע זה לאלץ את עצמי, להדביק לזה משהו, שהוא לא בדיוק הדבר, רק כי זה היה הדבר שהרגשתי פעם. בדיוק. זה בעצם המקום שבו השפה דורסת את החוויה, כן? כי אנחנו לכודים בתוך מבנים שפתיים שעזרו לנו כדי לתאר את העולם. אבל עכשיו מה נעשה? העולם השתנה בצורה קיצונית. אנחנו גם, כמו שנאמר, רגע, רגע גם אם להגדיר את העולם החדש, כן? אנחנו לא רוצים לא ליפול לאף אחד מהכתבים, אבל השפה שלנו, וזה מביא אותנו לעיקרון הזה של אקט, ששם את השפה במרכז, הרבה פעמים מטשטשת את היכולת שלנו לראות את החוויה גם בחוץ וגם בפנים. כי אין לי מילים למה שקורה עכשיו, אבל אני חייב שיהיו לי מילים, אז אני משתמש במילים שהן לא בדיוק. והמילים האלה גם מביאות איתן תגובות גופניות, ומביאות איתן תגובות התנהגותיות חיצוניות, כי ככה עושים כשמפחדים, וככה עושים כשעצובים, וככה עושים כשמתאבלים. אבל אנחנו, רגע, יש פה איזו מציאות שאולי השפה הישנה שלנו לא יכולה לתאר אותה בצורה מספיק מדויקת. ואז אנחנו נכנסים, זה חלק אולי מחוויית התלישות שאור תיארת בהתחלה פה עם הסערה, שפתאום יש לנו עולם שאנחנו לא יודעים לתאר אותו, אבל אנחנו לא יכולים לא לתאר אותו, כי אנחנו חייבים להרגיש קוהרנטיות, זה חלק מה... כאילו השפה האנושית מביאה איתה גם איזה הנאה ורגיעה מקוהרנטיות. ולכן אני כאילו מדביק את המבנים הישנים על חוויה שהם לא מתארים בדיוק, ונוצר שם איזה מתח שאולי גם הוא מורגש גופנית, או משהו שלא בדיוק יושב, אבל אני עדיין ממשיך עם המבנים השפתיים שיש לי והמילים שיש לי. זה כאילו ג'ויין סטיינרוקס, יש לי כמה גאות אסוציאציות ממנה, לא רק הבוהן באגם, בכל זאת הייתה המורה שלנו. יש לה דימוי על ארגזי מילים, כאילו כמו שרוזים את המטבח, שמים בפנים את המערוך, את המזלגות, כלים, קנקנים, סירים וכולי. בסלון אני אשים את כל הדברים של הסלון, ובחדר שינה את כל הדברים של החדר שינה. וביני לבין כל אחד מהנוכחים פה יהיו דברים משותפים שלכולנו יש במטבח, זה בארגז המטבח שלנו, ויהיו גם דברים שרק לי יש במטבח. כי במטבח שלי יש כמה דברים שאולי לא שייכים למטבחים של אנשים אחרים. ויש לנו כמו ארגזי מילים שהחוויה מתארגנת לתוכם, שלנו, פרטיקולרים שלנו, כל אחד ושלו. יש את המשותף ויש את הייחודי. והשבעה באוקטובר כאילו ערבב את כל הבית, כן? אני לא יודע מה יש באיזה ארגז ואיפה זה נכנס ואיפה זה אמור להיכנס. אני מנסה בכל זאת, ואולי זה כבר לא, אולי זה כבר לא המטבח שלי עכשיו. אולי אני צריך לעשות איזו התאמה שמאוד קשה לי לעשות, ואני חושב שחלק מההתאפסות בתוך השפה היא גם מה שהקשה עלינו, אולי אם חוזרים לאיך שהתחלנו את השיחה הזאת היום, לתאר את החוויה שלנו. ושחלק מההיחלצות מהתלישות זה להצליח לתת מילים ולהתבונן בחוויה תמיד דרך השפה, אבל בצורה שאולי מרגישה קצת יותר מחוברת לחוויה ולמציאות, מאשר שאין לנו מילים, אנחנו אומרים הזוי, כן? כל מיני מילים כאלה, נכון? שאין לנו מה לומר, אנחנו אומרים הזוי, זה גם תורם לתלישות. היכולת לקחת את המרחק הזה ולהתחיל לייצר
בעצם מערכת חדשה, ולא להמשיך לנסות להכפיף את המציאות למערכת הישנה, כי המערכת הישנה לחלקנו לא עובדת, לחלקנו כן עובדת, וזה חוזר לתשובה לשאלה הזאת שעלתה על הגנות, אין לנו שום בעיה עם דברים שעובדים. מי שעובדת למערכת הישנה, מעולה. אבל לחלקנו המערכת הישנה לא עובדת, ואנחנו צריכים להתחיל לבנות מערכת חדשה. כאילו כדי להיחלץ באיזשהו מקום, או להחזיר את הרגליים שלנו לקרקע, מה שהלך קצת לאיבוד אולי באירועים האחרונים. וחשוב, לדעתי חשוב להגיד את זה, שהתהליך הזה שהוא הכרחי להבין מחדש את העולם דרך שפה חדשה, דרך תפיסות חדשות, דרך הגדרות חדשות של עצמי, אני חושב שזה ממש ממש חשוב בעת הזו להתייחס לעצמנו בסלחנות ובחמלה בזמן שאנחנו עוסקים בפעולה הזאת. אנחנו, אני חושב שהשקף הזה יגיע בהמשך, קצת להסכים להיות ילדים. כן. שנותנים לעצמם, שאומרים אוקיי, אני עכשיו אדם מחוספס וכועס יותר. זה מילים שאני מוצא כלפי, אמיתי שאני מוצא בעצמי עכשיו. אני מוצא, אני אומר לעצמי, וואלה, אני יש לי יותר חספוס, יותר תוקפנות ממה שחשבתי שיש לה מקום בעולם, מוצא את זה בתוכי. אוקיי, מבהיל, מבהיל קצת. והחמלה מגיעה, וזה יגיד, אוקיי, רגע, אולי זה יהיה תקף לגביי מכאן ואילך, אבל אולי גם לא, אני מוכרח לתת לעצמי למדוד רגע את התיאור העצמי הזה ולראות איך הוא משרת אותי, לא לתפוס אותו חזק מדי ולא להשליך אותו הצידה. אז אפרופו החמלה, תכף נגיע לזה, אני רק רוצה, הייתה שאלה של ברורית בצ'אט שאני מזדהה איתה, ואני רוצה להנחיך אותה אני שמה לפתחיכם, אפרופו החמלה והגמישות שהאק כל כך מקדם, זה במקום הזה שאנחנו ילגים וקשה לנו למצוא את השפה וקשה לנו למצוא את המושגים, כמה להיכנס, נקרא לזה לאמביציה לא כל כך סלחנית וחומלת, אני חייבת למצוא איך אני מרגישה, וכמה להיות במקום הזה של להיות במקום שאני לא יודעת ולסמוך על זה שזה יגיע. ברורית העלתה את השאלה, אני רק... לדעתי אולי יותר מלמצוא איך אני מרגישה זה להתבונן בחוויה שלי ולנסות לזהות מה יש שם, ואז גם יש לי פחות תחושת איך עושים את זה ויותר יש לי אוריינטציה אל עצמי. זה לא צריך להיות אלגנטי, זאת אומרת גם להפוך את ה... אין לי מילים, זה הזיהוי של זה שאין לי מילים, או הזיהוי של הניכור, או של מה זה הדבר הזה, כמו, זה חספוס, זה תוקפנות, זה הדבר הזה, זה זיהוי, זה לא ללכת אל מקום אחר כדי להבין מאיזה מאמר או מרשימה של רגשות מה שלי, וזה באמת במובן הזה, זה כל כך כל כך אישי ואידיאוגרפי, זה הנוף הפנימי של כל אחד מאיתנו, ואני חושבת שאם אנחנו מוכנים להסתכל על הנוף הזה, ובאמת שאצל הרבה מאיתנו, זאת אומרת, המטאפורה של כל הבית הפוך, או שערה, או כמו כל התמונות זה הנוף עכשיו, אז ברור שהעיניים שלנו לא ירצו ללכת לשם, ועדיין זה הנוף, ועדיין זה הבית כרגע, וזה הבית שבו אני צריכה לגור, וזו החוויה שאוחזת בי כרגע, או שנמצאת בתוכי, אין לי מקום אחר להיות בו, ואם אחרים הם בפחד, אבל את בניכור, אז את בניכור, זאת אומרת, זה צריך להתחיל מאיזושהי הסכמה, לראות את מה שיש. בעיניי זה ממש הבסיס להכל, ומשם כבר, משם כבר יכולה להיות לך קרקע. בעצם הבחירה להיות איפה שאת. ומשם שפה מתחילה להיכנס לשם, אני חושבת. התהליך הזה כמו ילד כזה של מה זה, שיש פה גם סקרנות וגם איזו הסכמה. יכולה משם להתחיל לחפש, כי הרצון שלנו להבין הוא נמצא שם, אבל זה לא צריך להיות ללכת אלא יותר דווקא. וגם אם אנחנו מסכימים להיות, אז אנחנו פתוחים לתת לחוויה להשתנות. בדיוק. אני חשבתי שאני בתוך המצב, ואתמול הלכתי לכיכר החטופים, ויצא שם סיטואציה שפגשתי חברה שלי, שבני משפחתה, במשפחה של חברה שלי יש חטוף, וישבתי במשפחה ליד אחותו ולא דיברנו הרבה, אבל היה משהו בפנים של הצעירה הזאת שחיבר אותי בבת אחת
לכאב אבל פיזי, ולתחושה שאין לי מילים לתאר אותה, שאני רוצה שאני הולכת להתמוטט פיזית. היא לא אמרה, פשוט הרגשתי משהו בפנים, אז כאילו, כאילו הרגשתי שואה, הרגשתי שאין לאן ללכת. אז גם התחושות האלה מתחלפות, וצריך לתת לעצמנו לפגוש תוך כדי דברים בתוך צב רוח כל עוד נשמתי בי, ונשארתי שם, ושאני לאט לאט, שתכף אני אשקע באדמה, ואחרי זה קורים עוד דברים, זה גם משתנה בתוך משתנה וזה עשיר, תיארת רגש ותיארת תחושה פיזית ותיארת דחף לפעולה ותיארת איזו מילה שחיברה לך באיזשהו מקום את השואה הזה, נכון? אז זה נורא נורא רב מימדי וזה משתנה כל הזמן. בהחלט, ממש. אבל כדי שזה יוכל לצמוח, אנחנו באיזשהו מקום צריכים לנסות להשתחרר מהדפוסים העתיקים האלה שלנו, החזרתיים שלנו, וכן קצת לחבר את זה גם לטיפול התנהגותי, נכון? אנחנו לא בונים מבנה חדש, אנחנו קודם כל רואים שהמבנה הזה שלנו כבר לא משהו, ואז מתוך החיבור לחוויה נוכל להתחיל לבנות מערכת נוספת, שונה. טוב, חשבנו שאי אפשר להעביר מפגש על אקס בלי לפגוש את משושי הגמישות ומשושי הנוקשות. אנחנו גם עם עצמנו חושבים עוד על המבנים האלה וכמה הם עוזרים לנו קלינית וכמה הם לא עוזרים לנו קלינית, אז לא ניכנס לתוך כל הסיפור הזה. אבל אקט מגדירים כמו שישה מרכיבים או מאפיינים למה שנקרא לו גמישות פסיכולוגית, או אולי יותר מדויק להגיד גמישות התנהגותית. אם בעצם חוזרים גם לדוגמה מקודם, היכולת שלנו לבחור, כן? להיות בתוך בחירה רחבה יותר, עם אפשרויות רחבות יותר. ושישה מרכיבים ההופכיים שמרכיבים את מה שנקרא לו נוקשות פסיכולוגית או נוקשות התנהגותית. אותם דפוסים עיקשים, שאפילו שהם לא עובדים לנו בתוך קונטקסט מסוים, אנחנו ממשיכים לפעול בהם, בלי לתת לי משהו חדש לעניין, לצמוח, לפרוח. אור, אתה רוצה לגעת בזה קצת? אפשר ממש ככה, לא שיש סתם לעבור על כל ששת הקודקודים, אבל אולי נחלק את זה לשלוש כזה, סתם בשביל באמת לעשות איזה וי דידקטי תיאורטי. אקט מדבר על באמת, המרכז של הגמישושי מדבר על מה שאפשר לקרוא לו במיינדפולנס אם תרצו, או תשומת לב לחוויה, או תשומת לב, או התייחסות לעצמנו כאל מתבוננים וחווים שבהם קורית איזושהי חוויה, והיכולת, כמו שאמרתי בהתחלה, היכולת לטפח את תשומת הלב הזאת למה שיש כרגע, בכדי להבין איפה אני נמצא ומה אני מרגיש, היא הכרחית בכדי בשלב מאוחר יותר לטפח איזושהי בחירה. וכשאני מדבר על בחירה, זה אקט, זה מדובר על צד ימין של ההקספלקס, שני הקודקודים שנמצאים בצד ימין, ערכים ופעולה מחויבת. מה זה ערכים ופעולה מחויבת? זה מה שאני התכוונתי אליו כשאמרתי, אני מרגיש שחלק גדול ממנו התרסק ונעלם. ערכים זה בעצם היגדים, אמונות, מבנים מילוליים, לא, שאנחנו סיגלנו לעצמנו, שאנחנו רוצים לבחור ללכת לפיהם, לנוע לפיהם בעולם. כן, אז ערך, להבדיל, כן, מערכים של מוסר או ערכים אוניברסליים או משהו שהוא לא אידיוסינקרטי. זה לא זה. כי אני אומר ערכים בשפה האקטית, זה בעצם איזשהם הנחיות מילוליות שאני בוחר לעצמי, ואני אומר, אני רוצה שהם יאפיינו אותי. אני רוצה שהם יאפיינו את התנועה שלי בעולם. אני רוצה להיות חבר שמשקיע בחבריו. אני רוצה להיות אדם שמתעניין בתרבות, סתם אני אומר, כן? ואני משתמש בזה בכדי לנווט את דרכי בעולם כאיזה מצפן או מגדלור, כשאני לא בטוח אני אומר לעצמי, רגע, רגע, מה חשוב לי עכשיו? אני יכול לנוע לשם. והפעולה המחויבת היא הפעולה שבעצם נועדה לקרב אותי לערכים האלה. אז חלק גדול ממה מה שנשבר, אני מרגיש, זה ההבנות שלי לגבי מה יעבוד לי כאדם. לא אכפת לי לשתף באקזור, כן? כי
כי תכף בשקף הבא זה יהיה, אני מתייחס לכל ההבנות שיש לי לעצמי על עכשיו בערבון מוגבל, אני מתבונן בהן נעלמות ואני רואה צמחים צומחים. אני יכול לשתף שאני שנים זיהיתי את עצמי, בוא נאמר כשמאלן, אדם שמאלני ששואף לשלום ומאמין בהיתכנות של שלום עם הפלסטינים בעזה וברשות הפלסטינית, פתאום אני מוצא את עצמי חווה בעצמי רגשות קשים מאוד שכרוכים בחוסר אמונה שזה אפשרי, חוסר רצון שזה יהיה אפשרי. מאוד מאוד מבלבל, מאוד מאוד מבלבל. אני מוצא את עצמי נאחז פתאום בערכים, כמו שאמרתי, חספוס, תוקפנות, יש לי כל מיני היגדים מוקדמים לגבי מה זה אומר. העבודה שאני עושה עם עצמי זה לא, זה קודם כל להכיר בשבר ובאבל ובחוסר של הערכים הישנים שלא משרתים, או שנעלמו פשוט, זה לא משרתים אותי יותר, ואני מכיר בזה שאני בתקופה של ריק, יש לי שדה בור ערכי במובנים מסוימים. דברי, אני רוצה להיות, עבודה שלי, רוצה לתת להבנות חדשות לגבי מה יש בעולם, לצמוח ולראות איך אני יכול להתמקם בצורה שתהיה טובה עבורי ובטנית עבורי ותואמת מציאות, כן? אז זה בצד ימין, בחירות וזה, ובצד שמאל מדובר על זיהוי וקבלה של מה זה אומר להיות בן אדם בעצם. שלל רגשות שמגיעים, שלל מחשבות שמגיעים, לשים לב אליהם ולשים לב לצורה שבה הם מפעילים אותנו. איך, כשאנחנו, האם אנחנו מוכנים לקבל עצב נורא? האם אנחנו מוכנים לקבל כעס? מה הפעולות שאנחנו עושים כשעצב מגיע? האם הפעולות האלה, המטרה שלהם זה להתרחק מהעצב? או הפעולות, המטרה שלהם היא משהו אחר? לזהות ולקבל כל חוויה אנושית שמגיעה לנו בתור משהו שהוא חלק מאיתנו. וכנ"ל כל מיני מחשבות, להיות מוכנים לפגוש מחשבות שמופיעים לנו בלי, ולנסח את מערכת היחסים שלנו איתן בצורה בריאה. זאת אומרת, המחשבות שלי הן מה שמופיע והן לא אני, ואני לא חייב לפעול בצורה מסוימת כשמחשבה מסוימת מופיעה, כן? אני לא חייב, אני יכול לזהות אותה כמחשבה, זה מה שנקרא הפרדה קוגניטיבית. אני יכול לזהות את המחשבה הזאת כחלק מהחוויה האנושית, מחשבה שמופיעה, ולהשעות רגע תגובה אוטומטית שמגיעה אליה. כל מחשבה. זהו, זה עניינת של עת, רק אני אומר עוד מילה, למה אנחנו רוצים את זה, בטיפול וגם היום, כי אנחנו רוצים לעזור למטופלים שלנו וגם לעצמנו להיות חופשיים ולנוע בשלל דרכים בעולם. זה בעצם גמישות. להיות לא מסוגלים לפתח חופש ולנוע בשלל דרכים ולתת למציאות להראות לנו מה עובד ומה לא. כל עוד אנחנו, יש אזורי חוויה מסוימים שאנחנו לא מוכנים להתקרב אליהם, הרי שאנחנו, הרפרטואר ההתנהגותי שלנו יהיה מצומצם להתנהגויות שהפונקציה שלהם היא להתרחק מהעצב, או להתרחק מהכעס, או להתרחק מהייאוש. וזה בכל מקרה זה מצומצם. אני רוצה, זה בסדר אפרופו שאלת ההגנות, זה בסדר להתרחק מעצב או מזוועה או מייאוש, אבל אנחנו רוצים שיש שם חופש לבחור לעשות את זה, כי זה חופשי, ולא איזה כורח וחוסר ברירה. זהו, זה האקספלקס. אני רוצה להגיד משהו על מה שאמרת על הערכים, אני מרגישה שיש לי איזה מין דיבייט איתך לגבי זה שהשתנו. זה נכון, יש לנו דיבייט לגבי זה, כן. בגלל שאני חושבת, הרבה פעמים כשאנחנו עובדים אקטית, אנחנו אומרים שאי אפשר לגשת לעבודת ערכים, כשיש הדבקה קוגניטיבית מאוד מאוד חזקה, כלומר שבן אדם מאוד מזוהה עם המחשבות שלו, זאת אומרת כשצד שמאל מאוד נוקשה לצורך העניין, אפשר לראות אימנות מחוויה או הדבקה קוגניטיבית או אולי הזדהות עם מחשבות, אין, זה כמו להסתכל לתוך באר שהיא מאוד מאוד אחורה, יש לא ידעתי ירוקת ומלא ג'יפה, אי אפשר להסתכל פנימה ולראות מה יש שם בעומק, ואני חושבת שאם יש תקופה שבה הבאר שלנו אחורה ומלאה בג'יפה ובצורס, זה עכשיו, ובעיניי לצפות מאיתנו, אפילו לסמוך על היכולת שלנו לדבר על הערכים שלנו כרגע, במידה ואנחנו אחוזים במחשבות מאוד, שאנחנו עוד לא יודעים לקחת מהם את המרחק, שאנחנו עוד לא יודעים
לראות את עצמנו כנפרדים מהם, זה כאילו זה קצת לא פייר, ואני חושבת שאי אפשר. אז בעיניי, אני לא יודעת, אני מהמרת שלא השתנו לך ערכים, את אלא מפחדת. שלנוכח מציאות, אני לא מפחדת, שלנוכח מציאות קוגניטיבית ורגשית כל כך חדשה, כמו שתיארת שיש לך, זה בעיניי, נאמר, אם זה היה טיפול, הייתי אומרת, אוקיי, עבודת אמצע וצד שמאל. אין טעם להסתכל ימינה, אני יכולה להבין איך אחד המבנים שנשברים כאן, הוא אני יודע מה חשוב לי, ועכשיו השתנה מה שחשוב לי, או אני לא יודע מה חשוב לי, אבל בעיניי זאת מחשבה שליך שאפשר יהיה להסתכל עליה, ולנוח איתה, ולראות עם איזה מחשבות היא באה, אפשר יהיה להתפנות, כאילו הבאר קצת אני יתפנר, איתך, ויהיה... אני איתך, אני, מה שהתכוונתי לומר שהמחשבות שאני נאחז בהן לטווח קצר עכשיו, אני לא ממהר לקבע אותן כערכים, אבל אני מוכן לתת להם להוביל אותי בתוך הסערה, אני מבין את קצרות המועד שלהם בתוך הסערה, ומוכן להתייחס אליהם ככה, אני מקווה מאוד שאני אתייצב אחרי זה במקום שאני אהיה שלם איתו, אבל אני לא יודע. נכון, והוא יכול להיות גם שונה, זה לא העניין. מה כן. שאני רוצה לומר זה שזה לא אומר שהערכים השתנו, אלא שפעולה מחויבת, מה זה אומר לחיות כהומניסט בעולם שאחרי 7/10, יכול להיראות אחרת מאיך שהוא נראה לפני, וזאת חלק מהמלאכה שלנו, להסתגל למציאות אחרת, ולהבין איך אותו ערך יכול לבוא לידי ביטוי עבורי היום, עם תחושת הסייפטי שלי, עם התפיסה שלי את העולם ואת עצמי, ומה, האם האדם טוב מיסודו, האם... כל השאלות האלה. זה פשוט לא שאלות של ערכים בעיניי, לפני שאנחנו באמת מצליחים לחקור אותם, ולקחת מהן מרחק, ולהסתגל, לעשות איזו הביטואציה למי אני, מה התוכן שתופס אותי, ומה קורה הרגע, ולדעת שהרגע הוא על ציר העצמי שלי, ועל ציר הזמן שלי. לגמרי. אז על איזה צד היית עובדת יותר? על צד שמאל. לא הייתי עושה עבודת צד ימין, לא הייתי שואלת בהקשר הזה, לא, פשוט הייתי לוקחת בקלות את העובדה שאור אומר שהוא חושב שהערכים שלו השתנו. לא שהייתי מתווכחת איתו על זה בתוך טיפול, אבל במחשבה האקטית שלי הייתי אומרת... לעבוד על צד, לעבוד על צד, מה על אומר צד... יותר לעבוד על קבלה ו... כן. ועל הפרדה. נכון מאוד, והמרכז, באמת כאילו מי אני, מה התוכן, עד כמה אני צמוד למי שאני יודע שאני, אם אני יכול להכיר בזה שיש אני שהוא מעבר לסוג השמאלן שאני, או האם אני מוכן שסוג השמאלן שאני ישתנה, או לא להיות שמאלן, אבל גם לא לדעת עדיין מה אני, גם אפשר לשמוע, נגיד, סליחה, או שאנחנו לוקחים אותך כדוגמה, אבל אני שהוא הבאתי אומר, את זה על אני, עצמי, כן. בדיוק, הוא אומר, אני work in כן. progress, אני כבר לא מזדהה, כן. ואני לא יודע איפה אני, והוא גם אומר, אני מוכן, להיות באי הדיעה הזאת, אני מוכן להכיר בזה, יש פה את הכנות, כמו שאמרת קודם, אני מזהה שאני בניקור ולא בפחד. הדבר הזה, הכנות הזאת, היכולת הזאת, לא להיות צמודה לאני כתוכן, למה שאני יודעת, או למה שאני אמורה, או למה שהייתי, היא כבר סימן לגמישות. פה אנחנו כבר רואים שיש, כי אנחנו רואים את המבנים שרשייקי, ואנחנו גם רואים את הגמישות כפועל, את היכולת של אור להגיד, אוקיי, משהו קורה, אני משתנה, אני רואה שכבר לא, ואני עוד לא יודע לאן, זה ביטוי לגמישות גבוהה. יש שאלה בצ'אט, למה הכוונה בצד ימין? הכוונה יותר לעבודה על ערכים ועל... צד ימין, זה חבל שאני לא יכול להצביע, אני יכול להצביע? איך אני יכול להצביע? לא משנה, זה מה שכתוב ערכים ופעולה מחויבת, זה צד ימין. אפשר, זה בצד ימין של השרטוט פשוט, פשוטו כמשמעו, זה מאוד השרטוט יש, קונקרטי, כן. כן, השרטוט מחולק לשישה קודקודים, שניים בימין, שניים באמצע ושניים בשמאל. אז כשאומרים צד ימין זה מדובר על הכיוונים שאני מעריך כבן אדם ועל הפעולות שאמורות להלום את הכיוונים האלה. אפשר לומר רק שכל קודקוד בצד הימני, אתם רואים איפה שכתוב נוקשות פסיכולוגית, הקודקוד הימני העליון, אי בהירות ערכים, הוא הקודקוד הנוקשה של בהירות ערכים, נאמר, במשושה של הגמישות. זה קצת... מי שעוד לא מכיר את אקט כל כך... שנים של ניסיון מעברת קורסי בסיס, קשה לתפוס. בדיוק, זה מה שאני אומרת. השקופית הזו היא אולי יותר רלוונטית כעוגן למי שקצת מכיר את המודל, ומי שלא, אז שאר הדברים הם מספיק, אני חושבת, זה מספיק בשביל להבין אקט ואותו בהקשר הזה מאשר... שאולי אם אתם יכולים להגיד עוד משפט על מה זה עצמי כהקשר למי שלא מכיר. אני, סליחה, כאילו נראה לי שעדיף שלא ניכנס לשם, כי אנחנו לא נצא משם. זה אגב להתחפר בבוץ. בסדר.
יש משהו להוסיף טיפה על הדיאלוג הזה בין ליאור ואור שהיה מאוד מעניין, אני גם אני עוד לא כמובן בצד סיימתי של איתך, ליאור, גברתי. אבל אני חושב שכמטפלי אקט אנחנו מיד חשדנים, ואגב גם זה אולי נוקשות מסוימת, אבל אנחנו מיד חשדנים כלפי מערכת חדשה שנולדת פתאום. הנה הוא עכשיו, עד אז זה הוא היה הומניסט, ועכשיו הוא גבר מחוספס ואגרסיבי. רגע, שנייה. זה לא, דברים לא קורים ככה. הכמיהה אחרי מערכת חדשה היא אותה כמיהה אחרי קוהרנטיות, שהיא כנראה גם כן איזושהי דורסונות של השפה. אנחנו רוצים להשתחרר מהטירניות של השפה, מהדיקטטורה של השפה, ולהיות מחוברים לחוויה, וכבר בתוך הדיאלוג בין ליאור ואור היה אפשר לראות את זה כהתערבות, נכון? וברגע שליאור התחילה להעלות כמה סימני שאלה על הסיפור הזה, היה אפשר כבר לשמוע משפטים אחרים מעולם הערכים שלי נשבר ואני עכשיו אדם חדש או שונה. אלא משהו נסדק אצלי ומתחיל להיבנות ואני צריך לבדוק את הכיוון שלי וזה כבר, זה כבר נראה אחרת בתוך הדיאלוג הזה. אפשר היה לחשוב על הרגע הזה, הדיאלוג הזה בין ליאור ואור כאיזושהי הדגמה של התערבות אל מול באמת, כנראה הדבקה קוגניטיבית ולא סיפור של ערכים. אבל אבל כן שוב, חשוב לי זה... לומר משהו בהקשר הזה שקשור לחוסן. בסדר? אני לא צריך להידבק למילים ערכים או לא ערכים. אני כן מרגיש, ושוב, אולי זה עוד פעם מניפסטציה של נוקשות, אני לא יודע, אבל אני כן מרגיש שעבורי בעת הזו, חלק ממה שעוזר לי לנוע זה הרשות הפנימית שאני נותן לי להיות אדם, בוא נקרא לזה עם מיני ערכים. או כיוונים שאני אני לא מרגיש שאני תופס אותם ומחבק אותם ומשפיל אותם בזהות שלי, אבל אני עושה שימוש, אני נותן לעצמי דרור להגיד אוקיי, אני מתווכח עכשיו עד חורמה בטוויטר, אני מוכן לזעום, אני מוכן להשתמש בדברים האלה, לחבר להם מילים ולהגיד אוקיי, זה מה שמאפיין אותי עכשיו וזה בסדר, אני לא מתנגד לזה, וזה לא, אני חושב שמה שלי מאפשר אוויר, לא יודע, זה מבנה חדש, אולי אנחנו נשכלל את האקסאפלקס, אני לא מסתכל על זה בתור משהו שכיוון מוערך בחיים, אבל עכשיו אני צריך משהו אחר, אין לי משוט, יש לי קרש שאני מוצא בסערה, אז אני לוקח את הקרש הזה, ברור שיש משוטים בלונגרש, שאני טובים, כרגע יש לי קרש, לוקח אותו. זה התנהגות בתוך הקשר, בתוך ההקשר הנוכחי, אתה מזהה ומפתח ומודד, ולפעמים כן. אפילו גם תיקח איתך הלאה. בדיוק איזה ככה. שהן התנהגויות חדשות, בין אם מבנים מילוליים חדשים, ובין אם התנהגויות קונקרטיות חדשות, נכון? התנהגות כן, בתוך אקט היא גם, מבנה קוגניטיבי, נכון? אנשים הם טובים מיסודם, אוקיי? זה יכול להיות התנהגות הדבר הזה, ההאחזות שלי בדבר הזה, וזה יכול להיות לריב עם אנשים בטוויטר. בתוך הקשר, כשההקשר חדש, אנחנו באמת נמצא את עצמנו לפעמים מתנהגים לא אני. זה לא אני, אלא זה אני בהקשר חדש. עצמתי עיניים, פקחתי אותם, אני ביבשת חדשה, מזג אוויר אחר. פה אני מזיעה, אף פעם לא הזעתי, אני לא יודעת להזיע. כן, אבל לא היית ב-40 מעלות, עד עכשיו חיית באזור ממוזג. אז אין ספק שכולנו פקחנו עיניים ומצאנו את עצמנו באזור אקלים אחר, ואז אנחנו מוצאים פתאום דברים שנראים לנו לא אנחנו, אבל הם לא אנחנו. כי ההתנהגות היא תמיד נובעת מתוך ההקשר של ההתרחשות שלה. עכשיו אני קורא אותנו לסדר קצת מבחינת זמנים, כי כמה אנחנו זמן יש בכל לנו זאת עוד? גם צריכים להסתכל על השעון, ויש לנו רגע. כמה דברים לגעת בהם, וגם אולי לשמוע, בטח. לפתוח את זה קצת. אז מה הכיוון שאת מציע לנו? באמת, האמת שזה שקף קצר, זה... אין תשובה, אין פה תשובה. זה לא שבסוף הדבר הזה תהיה לנו תשובה על הכיוון שאקט מציע לנו. אולי אפשר להגיד, אקט מציע לנו להסתכל על הדברים טוב, לתפוס עמדה מתבוננת, וחשבנו לארגן את החלק הזה בכמה מטאפורות אפשר להגיד, או דברים שמבחינתנו... לוכדים משהו או מצלמים משהו מהנקודת הזו בזמן שאנחנו נמצאים בה. והדימוי הראשון שחשבנו עליו זה כאילו להסכים להיות שוב ילדים, לא רק במובן
הנאיבי והסקרני והפתוח והרומנטי של המילה ילדים, אלא גם במובן של ילד ש כאילו נופל על הפרצוף שלו, כי הוא עוד לא ממש יודע ללכת, והוא עדיין מוכן באופן מפליא לקום אחרי זה ולנסות עוד פעם. והוא כנראה ייפול עוד פעם, ואז הוא עוד פעם יעשה את זה. אז כאילו המטאפורה הראשונה שחשבנו שיכולה לארגן את זה, ובכלל לאקט יש חיבה יתרה למטאפורות, להרבה גישות טיפול, אבל מטאפורה עוזרת לנו לקחת כאילו משהו מהדבר הלא מעובד מילולית הזה. המשימה הזו שלנו עכשיו היא ללמוד ללכת מחדש. כן? היא ללמוד ללכת מחדש. זה כמו, לאנשים קורים דברים בחיים שהם צריכים ללמוד לדבר מחדש וללכת מחדש ולעשות כל מיני דברים שהם ידעו לעשות היטב מחדש. אז יש משהו עכשיו שדורש מאיתנו, כי נפלנו על הפרצוף כולנו, שדורש מאיתנו איכשהו לקום עוד פעם, אבל כנראה שלא נקום לתוך שיווי המשקל שהיה לנו קודם. ההליכה שעשינו קודם היא דורשת מאיתנו, כדי ללכת שוב אנחנו צריכים ללמוד מחדש את התוואי של הקרקע ואת ה... אולי משהו בשיווי משקל שלנו השתנה, אגב הדיבור הזה על ימין, שמאל, ערכים, הומניזם, ליברליזם, כן? משהו זז ככל הנראה אצל כל אחד מאיתנו בתפיסות העולם שלו, זה חלק ממה שגורם לנו סבל וכאב עכשיו גם. אנחנו יכולים לקחת את זה, האם אנחנו יכולים לקחת את זה ולהתחיל ללמוד מחדש להלך, כן? ואולי נלך אחרת, ואנחנו הולכים בשטח שונה, ואולי גם הכיוון שלנו קצת השתנה, אבל בכל זאת אנחנו צריכים ללמוד ללכת מחדש, וכדי ללמוד ללכת מחדש, אנחנו לא יכולים לחשוב שהעולם הוא אותו העולם שהיה קודם. אנחנו צריכים לעשות איזושהי אדפטציה, ובמובן הזה, שוב ושוב התבוננות שנוגעת למשאבים שלנו, לכוחות שלנו, ליכולות שלנו ולגוף שלנו עכשיו ברגע הזה. אתם רוצים להוסיף עוד משהו או שנמשיך לנקודה הבאה? השקף הבא זה, השתמשנו במטאפורה נוספת של אור חדש, אני לא זוכר אם נופיע או לא בהמשך. היא תהיה עוד מעט, היא תהיה עוד מעט. סליחה, כן. לא, אני החלפתי אותה ביערות נשרפים, זה נראה לי יותר תואם את האירוע, כן? תשמע, אפרופו מה שקורה, אני... כלום, דבר. זו נקודה שאני חושב שאין הרבה מה להתעסק בה, כי אני חושב שהתייחסנו אליה הרבה במהלך ההקדמה, ולא הקדמה, במהלך השיחה הזו. אנחנו רוצים לשבור את הדפוסים הרגילים שלנו, זו מילה קצת קשה, אבל אנחנו רוצים שוב ושוב לשים לב שהדפוסים הרגילים שלנו, הנוקשים שלנו, או העיקשים שלנו, שוב, אלה שלא עובדים לנו, לא אלה שכן עובדים לנו, לשים לב שאנחנו דפוסים בתוכם, ולראות האם אנחנו יכולים לזוז מהם. כדי שמשהו חדש ייבנה, אנחנו לא בונים אותו ואז זזים אליו. אנחנו לא בונים את הדבר החדש ואז הולכים אליו. שוב, אותו ילד שלומד ללכת, הוא לא משתילים לו עכשיו הוראות הליכה חדשות, ואז הוא הולך ככה. הוא צריך ללמוד דרך החוויה לעשות את זה. אבל אם נהיה דפוסים בתוך הדפוסים הרגילים שלנו, יהיה לנו מאוד קשה ללמוד ללכת מחדש. ולכן, כדי ללכת מחדש, אנחנו צריכים קודם כל להיפרד מהדבר הזה שאנחנו תקועים בתוכו. באקט קוראים לזה creative hopelessness, ייאוש יצירתי. כאילו, לוותר או לעזוב את הדבר הזה שאנחנו, עדיף היה שנתייאש ממנו ולא נמשיך לנסות אותו שוב ושוב ושוב, מתוך תקווה שאולי מתי שהוא יצליח. כנראה שלא. רק בהינתן שהוא לא עובד לנו, כמו שנאמר. זאת אומרת, לא סתם לעשות איזה מין שבירת דפוסים, אלא אם אנחנו מוצאים את עצמנו, מתקשים לעכל איזה משהו, נתקע לנו ואנחנו לא מצליחים להבין אותו, אז לשם להסתכל ולנסות לראות מה הדרכים שבהם אנחנו מנסים לעכל את זה. כי אם זה לא מתעכל, אז משהו בדרך שבה אני פוגשת את זה לא עובד לי. ואז אני אנסה, באמת, בגלל שאני לא יכולה ללכת למקום אחר, אני ממשיכה גם לעשות את הדבר הקודם, לנסות לעצור את זה שאני עושה אותו, ואז לחפש משהו אחר. אז ברגע הראשון אני אהיה חסרת כלים. אז אם אני לא שואבת מידע עוד ועוד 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 ועוד, מה?
אז אי אפשר ליצור משהו חדש אם אנחנו לא מוכנים לוותר על על הדבר שאנחנו כל כך מורגלים לעשות אותו. אז זה מתחיל באיזושהי הסכמה לשמיטה ומפגש עם אין לי מושג, כדי שנוכל למצוא משהו חדש, כדי שהמערכת תוכל להתחיל לעשות איזו מין אינטגרציה מסוימת בין המוכר לבין הבלתי ניתן לתפיסה למשל. כן, אור, זה האור שצריך להתחדש, כן? זה השריפה בכרמל, כן? השריפה הגדולה בכרמל, שכאילו מחקה את מה שהיה קודם, וזה גם אולי דימוי שיכול לעזור לנו עכשיו. כי מה זה לעזור לנו? זה גם, אגב, זה גם מתחבר לחמלה ולסבלנות עם עצמנו. אני לא רוצה לרוץ, לבנות, אי אפשר, באחד מה... ספרי תווים של מתי כספי כתוב, אי אפשר להגיד לצ'יפס על האש, נו. כן? לדברים יש את הקצב שלהם, ככה גם לטבע וגם לטבע האנושי. והשאלה היא לא האם אפשר לצמוח שוב, אלא אפשר לצמוח שוב. אבל כדי לצמוח שוב אנחנו צריכים לאפשר ולהיות שם ולהיות נוכחים שם. וזה מתחבא, זה כאילו מטאפורה על מטאפורה על מטאפורה על מטאפורה, זה לא כמה רעיונות נפרדים, זה אותו רעיון שאפשר להסתכל עליו מכמה כיוונים, כן? היכולת שלנו, כאילו לעשות מקום לשינוי עכשיו, בלי שאנחנו הולכים ונצמדים, כאילו הקרן הקיימת הרי לא באה עם עצים מוכנים ושתלה אותם, כן? היה צריך להתחיל מההתחלה. וגם האדמה תהיה אדמה שעברה שריפה. במובן הזה, לצמוח שוב, הוא חייב להכיל את השריפה, את האדמה, את הפיח, את מה שאין. ואני חושבת שלפעמים זה מה אנחנו רוצים לצמוח שוב, אבל אם אפשר את הדבר הזה, שאי אפשר לקבל, לא, אי אפשר ככה. זה אורגני, זה על גבי השכבות הקיימות. לא יכולה להיות צמיחה בלי הכרה במה שקרה, בלי... עיבוד ועיכול ואבל ומה שצריך, זה חלק מהצמיחה. הצמיחה לא יכולה לדלג על העובדה שהייתה שריפה, ואני חושבת שזה רכיב קריטי גם במודל, ואני חושבת גם ברמה הלאומית והאישית במשימה שלנו. לצמוח שוב זה מתוך זה, מתוך מה שאנחנו רואים עכשיו. אני יכול לשתף דרך אגב, שאני יכול לראות את זה מטופלים. יש המון המון, לא רק בדברים, לא רק בכאילו חומרים שקשורים, כמובן שיש גם חומרים שקשורים לטראומה ולזוועות ולעיבוד רגשי של מה שיש, אבל יש המון חומר חדש, אני לא יודע אם אתם חווים את זה, יש המון חומר חדש. אנשים מדברים, הרבה מהם מדברים על דברים חדשים בצורה חדשה, תפיסות לגבי עד כמה אני מרגיש שהאינדיבידואלית שלי השתנתה, עד כמה אני מרגיש חלק מאחרים, עד כמה אני... הדברים עולים וזה הכל נבטים חדשים שצומחים על אדמה החרוכה שנמצאת עכשיו, ואני מרגיש שבמובן מסוים התפקיד שלי היא בעדינות להשקות את כל הנבטים, לא לבחור עדיין מה הנבט הראוי לנביטה ומה לא, אלא יש תהליך עדין כזה שקורה. וזו עוד נקודה, אגב, ישן חדש ומה שעכשיו. זה מתכתב מה גם אנחנו עם... בונים מפה? זה מתכתב, מה דרך אגב, עם מה ראיתי, שאני לא יודע מי אחראי על לבחור את התמונה שהייתה בפרסום של הערב הזה. יש שם איזו תמונה של ליז קירת חציית ים סוף, אני לא יודע אם זה באמת כוונת ה... אתם יודעים מה אני מדבר? זה אדם עובר בחורבה, כאילו מימינו ומשמאלו גלים. הוא עובר כזה, עובר באמצע, זו תמונה שהייתה בפרסום, מאוד נזכרתי בכוונה הזאת, כאילו, אני חושב שמבחינתי זה הרעיון המרכזי של ההתמודדות הנוכחית שאני רוצה להעביר, זה לייצר קונטקסט. הקונטקסט שבו אנחנו נמצאים עכשיו, לי זה עוזר מאוד, זה קונטקסט של חציית ים סוף, יש לי קונטקסט של טרנספורמציה. זה ממש חמצן עבור. יש קונטקסט של... מציאות א' הייתה לפני השבעה באוקטובר, היא לא תחזור. היא לא תחזור, זה תהליך של אבל
ושל התפכחות ושל חוסר וכל מיני כאלה דברים. עכשיו אנחנו נמצאים במציאות ב', במובן הזה זה לא בדיוק מתכתב עם השרטוט, אבל לא משנה. עכשיו אנחנו במציאות ב', והיא מציאות של טרנספורמציה. כל מה שדיברנו עליו עד כה בהרצאה, מה קורה בטרנספורמציה? יש חוסר, יש צמיחה של דברים חדשים, יש תחלופה מהירה של רגשות, של חוויות, של תחושות, של עמדות, לאפשר לזה להיות. לא, רציתי להגיד לא להיבהל, אבל אסור. להיבהל, אבל לאפשר לזה להיות, זה מה שיש עכשיו. תחלופה מהירה של הכל, רגשות, תחושות, רצונות, ייאוש, מחשבה כזאת, מחשבה אחרת, ככה זה, ומתישהו בעתיד תהיה מציאות ג', ששואבת גם בחלקה מהמציאות הישנה וגם מהתובנות והחוויות שאנחנו חווים במציאות הטרנספורמטיבית, אבל היא תהיה יציבה יותר, פחות פלואידית, פחות טרנספורמטיבית ויותר משהו שמאפשר חיים ושגרה לאורך זמן. אנחנו עוד לא שם לדעתי, עוד לא שם. ואני מוצא את עצמי שאני חייב להכיר בזה ולתת לזה מקום ולהגיד אוקיי, אנחנו עוד לא שם. זה זמן לטרנספורמציה ולכוח ולמשהו אחר. המציאות החדשה תצמח מתוך המציאות הנוכחית כאן. ים סוף ייסגר. כן, אגב הגימל, מה שעכשיו, זה לא מסתדר, זה כאילו לא מסתדר עם מה שאמרת, כי פשוט אני קראתי למה שעכשיו, היכולת שלי, אחרי הכל, להיות מחובר למה שעכשיו, שהוא גם הטרנספורמציה של החדש, וגם משהו שכנראה יישאר שם הישן. כן, היכולת שלי לעשות איזושהי אינטגרציה, אגב דיאלקטיקה, בין המתח, בין הכתבים. טוב, היינו ממש לא בסדר עם הזמנים, כי נשארנו מעט זמן, אבל שרון, יש כאילו אני חושבת שחלק מהדיון שאלות או דברים? התנהל, כמו שאור הציע, אנחנו נהיה עם חמלה עצמית, כחלק מהדיון הצעקנו לכם תוך כדי, וגם אני וגם אחרי, ניסיתי לשקף את הדברים. ככה, הייתה שאלה, חשבתי על העניין הזה של השקף האחרון הזה, עם לתת לדבר החדש לצמוח, ו... הדימוי הזה של הים סוף שהתחברו אליו. חשבתי על הביטוי הזה שהיה מאוד חזק אחרי מלחמת יום כיפור, של החיטה צומחת שוב. אבל לחשוב על הדבר הזה, שגם עכשיו חברתי מור סטל שחור עשתה הרצאה כזאת, על כאילו, אבל הביטוי הזה, החיטה צומחת שוב, יש בו קצת את הדבר הזה שכאילו, אני חושבת מבטא את זה שקורים דברים נוראים והשמש זורחת ושוקעת והחיטה שוקעת, ואתם מדברים על משהו קצת אחר שזה בוא נראה מה יצמח, כאילו איך, לא בטוח שזה חיטה, יכול להיות שתהיה כותנה או לא יודעת סוואנה, כאילו שאנחנו עוד לא יודעים מה יצמח, שזה לא בהכרח שוב. נכון, כי בניגוד לומר לחיטה שצומחת שוב בזמן שאני לצורך העניין מתאבלת, אז אנחנו, התנהגות היא תופעה אבולוציונית, והיא גדלה ומתפתחת מתוך הנסיבות ומה שקורה. אז אם אנחנו עוברים משהו ואנחנו ממשיכים להיות, הרי שאנחנו נתחדש ויקרה משהו אחר, שמכיל גם את מה שהיה באלף, בלפני השביעי באוקטובר, ואת כל החוויות שאנחנו צוברים עכשיו, ואת כל האופנים שבהם אנחנו משתנים כתוצאה מזה, לכדי משהו חדש, שגם הוא יהיה רק פלטפורמה לשינוי בהמשך, רק שעכשיו החציית ים סוף לא קורית כל יום או כל עשור, יש אירועים הרבה יותר טראומטיים, ובמובן הזה גם הרבה יותר טרנספורמטיביים, אבל כשאנחנו מדברים על ההשתנות, אז אנחנו מדברים על השתנות, כמו בדוגמה של השריפה, שהיא המשכית לשריפה ולמה שקרה אחריה. במובן הזה אנחנו משתנים, והופפולי ההתנהגויות המתאימות ביותר הן אלה שתשתרשנה ושישרדו, נכון? יכול להיות שיש דברים שעכשיו אנחנו עושים שהם לא יעבדו לנו הכי טוב, הם לא יצליחו, לא תקרה אינטגרציה והם ינשרו. אבל ההתנהגויות שכן יהיו יותר אדפטיביות או יעבדו לנו יותר טוב,
שוב, אם אנחנו מצליחים להיות גמישים ולהסתכל על הדברים גם, אז אנחנו נצא מזה עם התנהגויות חדשות. אנחנו נגדל, אנחנו נצמח, נשתנה, כולל כל הצלקות שלעולם לא ייעלמו. הם יהיו חלק מהמודל החדש. שזה הרעיון האתי שאם נסכים לקבל או להרגיש את הדברים גם אם הם לא נעימים, ולנוע בתוכם, לראות. ולנסות לנווט באופן שתואם את מה שחשוב לנו בתוך מערכות היחסים שלנו, בהתאם לתפיסת העולם שלנו, דברים שאנחנו לא בוחרים, אבל אם אנחנו מסכימים להתכוונן אליהם, אז הגדילה יכולה להיות כזו שמחברת אותנו גם למשמעות ולבחירה, ולא איזה מין תגובות כאוטיות שגם מרחיקות אותנו מתחושה של ערך או היות שיש בו ביטחון ויש בו חיבור למי ולמה שחשוב לי. שזה המודל האקטי במובן הזה. ואתם חושבים שזה כבר זמן שאפשר לשאול בו, זה קצת עלה בדיון, ואני לא עד הסוף עיכלתי את זה, אז אני מתעכבת, האם זה היה בוויכוח, אני לא יודעת בדיוק, אבל האם זה כבר זמן שאפשר לשאול האם ערכים משתנים, או יש תשובה אקטית כזאת, זה תלוי, כן? זה תלוי אצל כל אחד, זה דבר ראשון. ודבר שני, אני חושב שיש פה ויכוח שהוא כנראה לא ייפטר היום, האם ערכים הם בכלל דבר משתנה? הדבר הזה שאנחנו מכוונים אליו כשאנחנו מדברים ערכים, האם הוא דבר משתנה, או שהוא דבר שיש בו הרבה קביעות ויציבות, שמה שצריך להשתנות זה הפעולות המחויבות בתוך ה... מה שגם אומרים פה, יש פה הרבה אסוציאציות מוזיקליות בצ'אט, גם על תלכי בשדה והחיטה צמחת שוב, מעניין שאסוציאציות של טבע ושל שריפות, כן, זה הולך ביחד כנראה עכשיו עם התקופה הזאת. היכולת שלנו כאילו לבחור אולי מחדש את הפעולות שלנו, לאו דווקא לזנוח את הערכים שאנחנו מחזיקים בחיים. אני רוצה לענות על זה קצת קונטקסטואלית, ולא, כי הוויכוח ביני לבין ליאור הוא מתמשך עוד כנראה. אבל לגבי השאלה של שרון, אני חושב שמה שאפשר לשים לב עליו זה לא לנסות לענות על השאלה הזאת בצורה כאילו פוזיטיבית כזאת של הגיע הזמן או לא הגיע הזמן, אלא לשים לב לתנועה שבה אנחנו נמצאים עכשיו. וכל עוד התנועה הנפשית שלנו היא מאופיינת בתחלופה מהירה של רגשות ומחשבות ועמדות וכולי, אז אולי, אז להתייחס אליה בהתאם. ככה זה לא הזמן עדיין לקבע, וככה to trust the process if you will, כאילו שמתישהו ההאטה תגיע, ולסמוך על זה שמתוך, ככל שנרשה לעצמנו להיות בפתיחות ולמדוד תנועות ומחשבות ורגשות רבות יותר, ככה הסיכוי שהרגש שיתקבע, שיתמצק מתוך הלבה המותכת הזאת, יהיה לו יותר סיכוי להיות מוצלח ומתאים לנו. אז ככה שזה לא נחליט, אוקיי, זה לא קאט ועכשיו, אלא הקונטקסט אצל כל אחד והתמודדות שלו. אני מרגיש שאני רחוק מלהיות מוכן להתמצק בחזרה, אני לא שם. אני ככה רציתי לשאול אותם, אני הרגשתי שאני, לא, בלי קשר לצד ימין ושמאל, אבל מתוך, נקרא לזה, הקודקודים האקטיים, היה לנו יותר דיבור על מה קורה עם הערכים, ומה קורה עם מה שאנחנו מרגישים, ועם תפיסת העצמי, אבל מה זה בשבילכם היום מחויבות לפעולה, נגיד, בתוך המצב הזה? פחות עליו, בתוך ה... מה הקומיטמנט? אולי בגלל שיש איזושהי בהירות למה אנחנו מרגישים, ומה הקונטקסט, ומה הערכים? ומצד שני, אני מרגישה שבטח אנחנו כקהילה מקצועית, מאוד מחויבים לפעולות עכשיו בעשייה שלנו. אז מה זה בשבילכם, מה קורה עכשיו עם המחויבות לפעולה? האם זה שאני רצה להתנדב לכל מקום וזה, זה סוג של, נקרא לזה, כפייתיות, אני לוקחת את ההרגל שלי ורצה איתו וכאילו עושה הרבה ובהרבה מקומות, איך אתם מסתכלים על זה? בעיניי השאלות האלה הן המכוון, כי, וזה שאלות שאני שאלתי גם את עצמי, מתי שאלתי את עצמי האם הריצה שלך להתנדב היא, כאילו זה מסריח לי, זה נראה לי עניין של הרגעה עצמית יותר מאשר. עצם זה ששאלתי את השאלה סימן לי
אני לא יודעת להגיד אפילו מה, אבל משהו במערכת שלי סימן לי שזה לא ממקום של בחירה, אלא שזאת פעולה של הרגעה. ואז אני למשל בחרתי לעצור ולהסתכל על מה קורה כאן, ממה את מתרחקת, מה את עושה. זאת אומרת, אצל מישהו, ואז יכולתי גם לעשות את זה בצורה שהיא יותר אולי נגיד כן מכוונת ערכים, אבל אני חושבת שזה בדיוק העניין, ההתבוננות הזאת ולנסות לזהות משהו גורם לנו לשאול את השאלה הזאת בזמן אחד ולא לשאול אותה בזמן אחר, או לשאול את זאת ולא אחרת, כי אנחנו מרגישים שמשהו, וזה קצת לא מילולי במובן הזה, זה איזושהי תחושה, שאלו את זה גם כמה פעמים ראיתי בצ'אט, איך אנחנו יודעים אם זה עובד או לא עובד. כאילו, בא לי להגיד, אתם לא יודעים לפעמים? אתם לא שמים לב? זאת אומרת, בא לי להחזיר את השאלה הזאת לכל אחד מאיתנו. למה ברגע ההוא, לא יודעת, 3 ימים פנימה, שאלתי את עצמי, יכולה לבדוק שנייה מה קורה עם הריצה להתנדב? למה שאלתי את זה? אז משהו גרם לי לשאול את זה, משהו במערכת שלי, בזה שזה לא היה מזין, זה לא היה וורקבילי לצורך העניין. אז אני חושבת שאם אנחנו מתחילים לחשוב באופן הזה, אז זה מתחיל גם אז אנחנו מתחילים להיות טובים יותר בלזהות מתי אנחנו בעצם נמנעים מאיזשהו רגש, מתי אנחנו באיזושהי הדבקה של מה צריך, ומתי אנחנו בוחרים לעשות משהו כי הוא חשוב לנו, ואנחנו מוכנים לשלם את המחיר, והוא נעשה בצורה שהיא בת קיימה, מתחשבת בצרכים שלנו ושל מי שאנחנו נמצאים איתם, עד כמה זה אתי וכל השאלות האלו. זה גם שאלה של קצב, אני חושבת. שזה מאוד כזה, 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 הרבה פעמים ההאטה נותנת לנו את הגישה לתשובות. מקווה שזה ענה באיזשהו אופן על השאלה הזאת. אני חושבת שתוך כדי זה שדיברת, הבנתי למשל מה זה בשבילי המחויבות לפעולה. בגלל שאני לא יודעת עד הסוף מה אני מרגישה, אז אני חושבת שאני ביחס לקודם בהרבה יותר חיפוש. אפילו הרצאות האלה שאנחנו עושים, או לקרוא עוד מודלים, או אני מחויבת לחפש, כאילו, אני מחויבת לחקור, כאילו, זה הקומיטמנט שלי ששמתי אליו לב תוך כדי זה שדיבר. בדיוק. ואת רואה, אז לקחת משהו כאילו הדהד לך במבנה שלו, לא בתוכן, ויכולת לראות איך אצלך זה כן מחובר לסקרנות הזאת, לחקרנות הזאת, לניסיון הזה, למצוא את המודל, את המילים, את השפה. בדיוק ככה, אז אני חושבת שכדאי, אני חושבת שנשמח אם תיקחו את המבנה ולא את כל הדוגמאות שלנו, את המטאפורות המסוימות, או יותר את השאלות האלה. באמת הזמנה להתבוננות לשאלות ולתשומת לב, ומתוך המקום הזה לראות איך אנחנו זזים ולאן אנחנו זזים. זה, אין תשוב, במובן הזה אין תשובות, מתי זה הזמן, מה זה אומר, האם זה פעולה מחויבת או זה פעולה מחויבת. ואני בכל אופן מוקשה במיוחד ליאור בירן, אתה תמיד אומר, אבל בסוף צריכה להיות איזושהי פעולה, נכון? צריכה להיות קומיטמנט לאיזשהו עשייה במרחב, לא? עשייה במרחב זה לא אומר להתנדב, זה יכול להיות לא להתנדב, זה יכול להיות לחפש, זה יכול להיות לקיים את ההרגלים ואת השגרה, מחויבות לעשייה זה לא אומר מחויבות לתרומה לקהילה, זה אומר מחויבות לתרגם את כל מה שאני מרגיש גם לאיזשהו קומיטמנט, אם אני מבינה נכון. אז אולי נתרגם את הקומיטמנט הזה, לא למחויבות לפעולה, כי אז זה הופך להיות משהו כזה של קצת מה עושים עכשיו, כן. אלא לחשוב על הקומיטמנט כהמחויבות שלי להרחיב את רפרטואר ההתנהגות שלי. זה, נגיד, זה מבחינתי המחויבות שלי לפעולה. איך אני אוקיי. יכול להרחיב את רפרטואר ההתנהגות שלי, במיוחד ברגעים שאני שם לב שהוא נהיה צר, נוקשה וחזרתי. שם המחויבות שלי זה להרחיב אותו, כן? אם אני מוצא את עצמי ערב אחרי ערב, נכנס לכל מיני זומים ושומע עוד ועוד ועוד הרצאות, ואני מרגיש שזה חונק אותי, אז אולי זה הרגע שבו המחויבות שלי לפעולה תהיה דווקא להפסיק לפעול, או להמשיך לפעול, אבל להבין למה אני עושה את זה ומה קורה לי שם כדי להרחיב את רפרטואר ההתנהגות שלי, להרחיב את הבחירה שלי, להרחיב את החופש שלי. דליה בצ'אט אמרה את זה נפלא, שהמחויבות היא לתנועה. שתהיה תנועה. שתהיה התפתחות, אוקיי. תודה. חשוב. תודה.
טוב, אני לא יודע מי אומר את אקורד הסיום, אבל אני חושב שאנחנו כבר, כן, נכון, נכון. הגענו לפרקנו. יש לי לפני מחויבות סיומים, אז אני דוחה. לילדיי, אפרופו ערכים, שרון, אני נאחז במה שאני יודע. אני יודע שאני עדיין אבא שרוצה לדאוג לילדיו, זה לא השתנה. אז אני שמחה שיש לנו דברים שאנחנו יודעים בתוך כן. בתוך הטלטלה הגדולה הזאת. אני רוצה להודות לכם ולהגיד שזה היה מרתק, ולפחות אני הרגשתי שאני חושבת, יוצרת, מאומצת, חיה, לא קפואה, וזה נראה לי מאוד אקטי להרגיש באיזושהי תנועה חושבת, יוצרת, מחפשת, מאותגרת, הפוך מהגלגל בבוץ ששמתם אותו בהתחלה, וניסיון באמת לתת מקום לחיפוש הזה על פני המשושה בין הערכים לעצמי, לרגע, איך מנהלים את התנועה הזאת באופן שיישאר אותנטי, גמיש, חי, צומח, מחפש ומוצא, אבל לא מוצא, איך להגיד, סיסמאות, אלא באמת מרגיש בתוך זה. המון המון תודה, זה היה מאוד חשוב. הרגשתי לי, אני מרגישה שגם לאחרים, ושנמצא דרך לנווט בתוך מציאות שאי אפשר להסכים לה, ואיכשהו צריך למצוא את עצמנו מחדש בתוכה, להמציא את עצמנו בתוכה. אז תודה רבה שעזרתם לנו עם שרון על המציאות ההזמנה הזו, ולכולם ש... ושיהיו ימים. לא שמעתי. אמרתי תודה גם לך על ההזמנה ולכל האנשים שבחרו להקדיש את הערב הזה לשיח אקטיב ולתגובות הרבות ולשאלות. תודה. תודה על השפה שהבאתם. תודה רבה.